שמענו בסימן יש בי, גם אדון מווילנה, וגם עוד הרבה, גם השלה הקדוש, ועוד שהיו מתחילים עוד לפני הזמן, וקוראים את הפרשה וזה בסדר גמור, ואין שום בעיה, וזה לכתחילה, כן, המהודר ביותר, זה במכה אחת ביום שישי, בלי להפסיק, כמו שאומר אריזה, אבל גם זה בסדר. בקיצור, אז אתה, וכל פעם שמגיעים לפרשת בלק, ומתחילים לקרוא על היצור הזה שנקרא בלעם, כן, עוד פעם, אני אומר יצור, או לא, אמר להם, לפני שאתם עושים הכנסה ספר תורה, תעשו הכנסה לקידום מוהר, ככה אמר להם. ספר תורה יש מלא באחד, בספרייה צריכים ללמוד תורה, מה קורה? ולפני הכנסה ספר תורה, תעשו הכנסה לקידום מוהר, איך זה יכול להיות שאין? ובקיצור רבי ישראל, אז פה שאמרנו, אז פשט אחד, קסמים בידם, הכוונה, הביאו לו כלי עבודה, יש לך פה קסמים, יש לך פה מתי קסמים של הכישופים, יש לך כל מיני דברים יפים, אתה יודע, קוסמים, חלק מהצורה הדרך, אנשים שיודעים לעשות כישופים, ושאר הדברים. טוב, שאל שני עשו כסף, אם באמת הבן אדם הזה גבר ויש עליו, הוא יבוא. יהיה להגיד, כן, לא, מחר, דבר איתי בוויסט, קשר אליי בזה. בקיצור, הם הביאו לבן אדם חריד ברית, הבן אדם הזה חרד ברדה, ואז לכן הם חתכו, והגאוותן הזה, גם שמתעורר, מה אומר? הוא לא יגיד אלוקים לא מסכים לי. אומר, פשוט אלוקים אמר לי שאתם לא מספיק מכובדים. כן, צריכים אנשים יותר מכובדים. עכשיו, בלק, אוכל את הלוקש. אומר, אין בעיה, נשלח לו יותר מכובדים. יואו, אין לי כוח, יואו, מה זה אין לי כוח? תמודד עם דיבורים, יואו, אין לי חבר'ה, אתם באים ככה על החסה. אני בא, אני עכשיו חוזר מדבר, חבר'ה. אני בא מסיעה, תנו לדבר בחד, מי שקשה לו, קח את הפחית, תדביק אותה על הפה, עצור השיעור, תעשה טובה, שמה לדבר עם אנשים. זהו, תודה, יש הכוח, טוב. רגיד, צאו לרבה, שימו לב טוב. אבל, היום אחד אמר, היום מעניין, היום הייתי בזה הצעה בזה סמינר, ואתם יודעים, כל סמינר שנמצאים בסמינר, אז יש שם צלצולים. עכשיו, יש סמינר, אתה באמצע הרצאה, ועד שאתה מפקס סוף סוף את האנשים, פתאום צלצול, או שיר של שווקי, עכשיו לא נגמר, כל הבית, בית ראשון, בית שני, בשמאל, יש שקר, מה, עכשיו אין לי מה לעשות, מה, נפתח ספר השקר, מה, עכשיו הבנות רואות אותי לא נעים, רואות שלא נעים לי, מה אני עושה, צוחקו, תראה מה ככה, הרב כאילו, טוב, היום, אז אני עושה בדיחות, מה, לא נגמר פה, לא רוצה להפסיק השיר, כל מיני בדיחות, אני עושה, כבר החלתי לעצמי בדיחות, להעביר את הזמן הזה של הצלצולים. אבל היום היה משהו מעניין, כן? היום, אני מדבר פתאום, רותי גנדרנסקי, רותי גנדרנסקי, המזכירה קוראה לה, אתה חושב, אני באמצע הרצאה, וכשהיא דברה מקולים שלה, זה, רותי גנדרנסקי, בבקשה למזכירות, טוב. אמרתי, טוב, לא קראו לי, נכון? כן, לא קראו לי, יפה, הלאה. טוב, בדיחה ראשונה, כאילו להעביר את הזמן, כאילו, אני באמצע הרצאה. טוב, דבר שני, ההסעה הראשונה של בנות כיתה כך וכך יוצאת לדרך, הרגשתי שיש לי מהם, כאילו, דוד, משה, הכפכפים שלך נמצאים כאן במשרד, אבא שלך נורא לך, חביבי. כן, חבל על הזמן, חבל על הזמן, כן, אתה יודע, אני חושב שבמירון זה הכי יפה, כן, במירון, לפעמים אנשים מדברים, רוב הלחץ עושים לב, כן, כן, מרדכי זונדל, אז זה רשבי, הבן שלך מחכה לך בקבר. כן, ככה זה נשמע, כאילו, שלא נשמע טוב, אנשים לא שים לב מה הם אומרים, כן, הבן שלך מחכה לך בקבר, שם ישמור, כן, לא כאילו מי קובר את מי, כן, הבן ישב ישמור, רחמנא ליצלן, טוב, וגידו לו, בוא ישראל, מה שלא יהיה, טוב, לא נגמר, חבר'ה, זה ארבע פעמים, בפעם האחרונה, עכשיו, הייתי בטוח עושים לי בטיחה, בפעם, כאילו, זה, בנות, שכנראה שהמזכירה היא חביבה כזאת, והיא לא ידעה שיש הרצאה למטה באולם. עכשיו שומעים את זה בכל הרגע. בנות, חבל שלא אכלו את כל המנות. נשארו מנות עם פתיתים, יש גם פיתות בצד, קטשופ, ארונות, שטיחים, שולחן, כיסאות, שדיח, פריג'ידר, תנור גז, חולת כביסה, חולת כביסה. היום בזה, ביום הזה ממש עובר לוי הערכה וחבל, היה חזק. היה גיצו, היה לי יום, היה מוזר מאוד, מוזר, היה נחמד ויפה. שתבח שמולה, טוב, אני בא לצאת היום למשה בן זכאי. עכשיו בזכאי, תשאירו לה מדבריה, אתה מגיע, נכון? אמרתי, מה דבריה? הייתי בטוח שהסמינר בכלל במטות מסעי, לא עכשיו. קשבתי לבן זכאי, מה עושים? אמרתי, שמע, הוא אומר לי, הרב, עשיתי מודעות. ועכשיו שם מחכות 250 מנות. יש שם 250 מנות שמחכות עכשיו, אמר לי, אז הרבין של הסמינר של צהר, אומר לי, הרבה, מה זאת אומרת? אתה לא יכול להגיע. אמרתי לו, הרב, דחינו את זה למטות מסעי. הוא אומר, זה לא הסמינר הזה, זה סמינר אחר. בקיצור, עכשיו אני עושה, או זה, אמרת השפעה, צריך לדעת תורה, מצד אחד גם שם, יש אנשים, מאלה מושב בן זכאי מבית שמש, נוסעים, יש כאלה נוסעים מאשדוד, טוב, עמדתי, תפסת הרב חיים רבי, התקשרתי לססי, אהוב ליבי, המשבק, שמש בקודש, הוא בעצמו, אתה מתחכם גדול, אמרתי לו, ססי, תעשה לי טובה, תביא לי את הרב, דחוף, בקיצור, אז הרב אמר לי, הנה שם, ליאור נשמע, מה קרה? אמרתי לו, הרב, יש כאלה מסמכים את הרב, הרב תראה, עלי ביומן, אז הוא אמר לי ככה, צריכים לדעת, לשאול את השאלה הנקודתית. הרב, המצב שקרתה פדיחה ביומן. האופציה היא ככה, או, זפסתי אותו דקה לפני מנחה, או, השבע וחצי בערך, או, שאני נוסע לטבריה עכשיו, ותגיע לטבריה. אמרתי, הרב, אני אגיע, אני בדרך, כן. או,
שמושב בן זכאי. הוא אומר, רבנו הגדול לימד אותנו. איפה יש יותר זיכוי הרבים? נראה לי שם, זה בקירוב רחוקים, הם רחוקות, ו-250... הוא אמר, אז תלך לשם לשם, תתקשר לאפי במושב בן זכאי, תגיד לו, תפצה אותו, וצע! חבר'ה, שהייתי מסלול, עשיתי לטבריה, הגעתי לטבריה, והנה חזרתי לכאן לכם מסיעת לשבת אחר, רוצים להעביר שיעור כמו שצריך, מההתחלה ועד הסוף, וגם הגיע ראש הכולל שלנו, הרב ישעיהו גרינשפן, אהוב ליבנו, תנו לו גם הרבה מחיאות כפיים על ההצמדה, הוא לא מפספס. אבל ליטאי אמיתי, הוא לא מחבק בלבוד, הוא מחבק באמת. יש כאלה מחבקים אנחנו מהלבוד. תן הסטנדר. זהירות. מה יש בצוברי? ככה טוב. קיצור, ואני שואל, מה קורה עם בלעם? לא שומע. אוקיי, צריך להסריד בזה, לא מוסר, תשאר הרבה מרחבה, אז מה? היינו בחול, היינו קיצור, עכשיו איש העולם הגדול. הרב המסגנים נראה לי עובדים, אבל נראה לי שלא עובדים. עכשיו ידעו, זה הייתה לי הרגשה. בעזר שנהיה, נהיה בטח, אני דרך שאתה עוד 120, הרב, מה אתה דואג? עד 120. יש עוד דולות. טוב, רבי יצא, בגיצור, מה שהתחל לי, מה שאני בהתחלה בחיתולים של השיעור, אז בגיצור, רבי יצא, בלעם, מה נסגר עם בן אדם, ריבונו של עולם? הולך, לא הולך. אומר להם, חבר'ה, לא בא איתכם. לא בא איתכם. אחרי זה הוא אומר, למה? כי אתם לא נכבדים. טוב, אז אומר לו, בלעם, בסדר. הביא אחרים, ואז הוא אומר, שמע, האמת, לא יכול, לא נעים להגיד, אבל מה שאלוקים עושים בפי, אותו ישמור לדבר, אין מה לעשות, לא יכול לעשות משהו אחר. טוב. ממשיכים הלאה, מתקדם, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לבלעם, טוב, אם יקרו לך אנשים, אין בעיה, קום לך עמהם. אבל מה זאת אומרת, רגע, שנייה, שנייה. רגע, אלוקים אמר לו לא ללכת. אלוקים אמר לו, רש"י אומר, רש"י משמע. רש"י אומר, אם זה בגלל כסף, יש איזה נפקא מינה שם, יש שם איזה מעטפה נחמדה וטובה, הנה יש שימון המערכת, משהו קצת להזיז את הגלגלים, בסדר. אבל אם אתה רוצה לקלל, דע לך שלא תקלל, מה שאני אשים לך בפה, אותו אתה אומר, טוב. טוב, זה ההלך. זה ההלך של בלעם הרשע. כך אמר הקדוש ברוך הוא לבלעם, אם זה כסף עניין ממוני, לך אלוקים רוצה שיהיה כסף לעם ישראל, שיהיה להם שקלים ושטרות, שיהיה להם בניינים וכולי, ולכן הוא זיכה את האשכנזים, גם הספרדים בסייעתא דשמיא ברשימה, לאט לאט עובדים על זה עכשיו. אבל, כסף תלך! מה זאת אומרת? מה? הוא ילך איתם, יהיה בלגן, מה זה כסף? כאילו אלוקים, אתה יודע מי הבן אדם, כן? ובאמת רש"י אומר, אין בעיה, וילך איתם, מה זה איתם? בעצה שלהם. שיפר, איך הם הולכים למה? בשביל כסף? לא. הם רוצים מה? שיהיה חרבה ודרבה, נכון? הם רוצים לקלל את עם ישראל, שהוא יקלל. והנה מוריי ורבותיי, בלעם הולך איתם, אומר, אולי, באמת אולי אני אצליח לתפוס את השעה שהקדוש ברוך הוא כועס כמו שהביאה הגמרא שם בשבוע חודף זין, ומה שבאת הגמרא שהוא כעס רגע כממרה, ושטייס ושמאל יוכל להגיד, הוא יכל להגיד, קלם. ומה אמרנו קלם? הקודש קירה במה אומר מה זה קלם? כולם, הכוח של הסטרא אחרא זה כולם, כולם יש להם סמארטפון, כולם יש להם פאות נוחיות, יאללה, כולם ככה, זה עצר הקדם, הכוח של בלק, של בלעם, סליחה, זה כולם, הרב כולם, ישיבה של הרב נוח סבבה, בשו"ת כיף החיים, מה שבא לי אני עושה, וכולם, זה הבעיה הכי גדולה, כולם ככה, מה אתה רוצה? כולם ככה, תהיה בן אדם, כולם ככה, אז מה אם כולם ככה, בא, אם כולם יקפצו בחלון, גם אתה תקפוץ בחלון? סיפור ידוע, עם האמא שאמרה לה, אמא, אמא, אמר לה, אמר לה, אמא, אני רוצה אופניים, רוצה אופניים, אמר לו, לא, אתה קטן, אבל למה לא יש אופניים? למה לא יש אופניים? אומר לו, תרגע, תפסיק עם יוסי, אם יוסי יקפוץ מהגג, גם אתה יקפוץ מהגג? אומר לו, לא, אם יוסי יקפוץ מהגג, אני אקח לו את האופניים, ככה אמר לה, כן, זה לא פשוט בכלל, ככה אמר לה, בקיצור, רבי ישראל, מה שלא יהיה, אני עכשיו, זו השאלה הראשונה, השאלה שכולם שואלים, כן, זו שאלה, הרמב"ן עומד על זה עוד הרבה, אבל אנחנו נגיד, זה מהלך בסייעתא דשמיא שקשור לבחורי ישיבות, בעזרת השם יתברך, רבי ישעיה היום, יש משהו, אני בטוח שהרב יעשה מזה ועדים שלמים רק מהיסוד שלה, שראיתי, זה יסוד שראיתי בשבוע שעבר בכלל, אני אחבר אותו גם לפרשה שלנו. וכמו שאמרנו רבי ישי, תקשיבו אותנו מסרודו של הראשונה. השאלה השנייה שיש לי בכלל לא קשורה בכלל לפרשה, קשורה לחתן וכלה, שבע ברכות. יש פה חתן ועוד מאוד חבר'ה שצריכים להתחתן, לא באתי לדבר פה על שידוכים, זה לא השיעורים שלנו עכשיו, זה לא מסגרת השיעורים שלנו, אבל בכל אופן שאלה מעניינת. שאלה לא שלי, שאלה שואל אותה
רבנו לופיאן, שואל רבנו לופיאן, למה חתן וכלה עושים לשם הברוכס? אתם יודעים, חתן וכלה מתחתנים, ואז יש שם הברוכס. ואתם יודעים, שם הברכות בחתן והכלה, תסתכלו באיזה סימנים באבן העזר, בסימן סמך ב', סימן סמך ה', באבן העזר, מה מותר לעשות בשם הברכות, אסור לעשות מלאכה וכו', וצריכים כל פעם שאוכלים, לעשות, יש שם תנאים, שיהיה בית החתן בדווקא, ושיהיה פנים חדשות וכו'. טוב. עכשיו, רבי, שואל רבנו לופיאן, זה הזמן לסמך חתן וכלה, פעם ראיתם חתן וכלה שהם לא שמחים? פעם ראיתם חתן וכלה שהם לא שמחים? אתם זוכרים את הביור של החוף מצרים, החוף מצרים אמר, מה כתוב בגמרא בעיר ובינו ד', אומרת הגמרא, אלמא דן, דמיה, אי אלמא דמיה כמה? כבהילולה. אז החוף מצרים אומר פשט, פשט יפה יפה. הוא אומר, בבית ההילולה, בחתונה, כולם מה? כולם מה? כולם אוכלים, נכון? ומה עוד כולם? מה עוד כולם? גוגים, מה כולם? שמחים. דרך באמצע כל השמחה בא לך איזה אחד כזה, אומר, איפה פה החוסן? איפה? חוסן. מה זה? תגיד לי מה, אתה מפגר בראש? מה זה הדבר הזה? מה הולכים? אתה יודע, חתן רובי זה הבא, תשחרר אותו מכאן, מביא מנחוס, מביא מזל רע. מה הוא בוכה? מה קרה? הוא בוכה, מזל טוב. אומר אנחנו בצרים, איי אלמה, העולם הזה, זה כמו אדם שבוכה בהילולה. כמו אדם, תגיד לי, הילולה זה זמן לבכות? חתונה שמחים. אומר, העולם הזה מלא מצוות, אומר אנחנו בצרים, אין זמן לבכות, אין זמן לבכות. מי שבעולם הזה עצוב, הוא טיפש כמו עוד אחד שאומר, מזל טוב בדמעות, גם אומר אנחנו בצרים. העולם הזה, איי אלמה, דמי כבהילולה, רק שמחה, אין זמן להיות עצוב. שמחה גדולה. בהילולה רב ישעיהו היקר, יש שמחה גדולה, אפילו ליטאים מחייכים. זה כאילו, אתה יכול לראות, כן. כמובן, לא חיוך מלא, אבל כאילו, חלקי, חיוך, אתה יודע, כאילו, שנטו, בגדר המצווה, כאילו, עד מתי מותר לכם. משהו כזה, אני צוחק כמובן, כן? שלא תחשבו לרגע שהליטאים לא אנשים שמחים ושמחים, פשוט יש כאלה שיותר מראים את זה, ויש כאלה פחות. שליטאי אומר לך, שום, זה הכוונה, בוקר טוב, אחי. אם ליטאי אומר שום למלאכם, זה היה בכלל, תיר בחוב איתי סרדו, זה, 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 כן, זה כבר עלק, מוסיינה, כן, כל הלכה, כן, שליטאי אומר שום למלאכם, זה בכלל, זה משהו מיוחד, כן, או שהוא רוצה לחפור לך באיזה עניין, כן, יש מצב שאם הוא רוצה לחפור, אז הוא נהיה כזה ספרדי חמוד. רגע, יצור יפה מאוד, שימו לב, כמה שהוא חייך כמו שיפר ידידן היקר, בעל הקרוקס לדוד, ובסייעת הנשמיה, בעזר השם, בעל שוט החדש, כן, כן, כפכף ליהודה. בקיצור, יפה מאוד. טוב, רבותיי, אהוב ליבנו היקר, שיפר בעזרת השם יתברך, מתחתן בקרוב, ממש, כן? ממש ראשי תיבות, מועד, מחר, שלשום. בקיצור, נמשיך. טוב, בקיצור, רב שיפר היקר, יש עוד, אל תתייאש, רב שיפר היקר, אל תתייאש, אל תתייאש. תדע לך שכל הארץ שואלים אותי עליך, אם אתה רווק. כן, כל הארץ שואלים לרווק. כולם, אגיד לך למה אין לך הצעות, יש לך הצעות. אני אגיד לך למה אתה לא מתחתן, כי לא מאמינים שנשארת רווק, ברוב שאתה כזה גם יפה, גם חכם, וגם חמוד, וגם שמח. אתה מבין? אז אני מודיע, רבותיי, שיפר רווק, הוא מעוניין בבחורה מרוקאית, ככה, מרוקאית, כן? הוא צריך מישהו ככה קצת שפלק, הוא צריך כמה איזונים, ואחר שתוכל לחבוט חזק עם הקרפונקים, שחדה, כן, ששניצלים תעשה עם הקרוק, זה יפה, ששניצלים מסורות. שניצל עם צורות, אתה יודע, חזק וברוך, יפה מאוד, כן, אמרתי לכם את הסיטואציה, שיפר מתחתן, ואתה יודע, אשתו לוקחת אותו, אתה יודע, איזה רכסים, אתה יודע, רכסים ככה, או איזה אופקים, ואז שיפר, אתה יודע, מתגעגע אל שישי, ואז הוא שם קול הלשון, ואז אתה יודע, שיפר עם איזה שני ילדים בהריסה, פתאום תראה את הילדים קופצים, אתה קולט ילדים קופצים בהריסה, יורדים בהריסה, אשתו לא מבינה מה קרה, וכולי, בעזר השם יתברך, וקרוב מאוד הרב שיפר הגר באופקים, בעזר השם יתברך, דבר איתי מורי, וסייעתא דשמיא. טוב, עד כאן רבי סי, עד כאן רזה דשפריה, כן, נמשיך הלאה. נמשיך הלאה. אז זוהי השאלה של רבי אלופיאן. לא שאלתי. עוד איך, חתן וכלה. פעם ראיתם חתן וכלה שהם לא שמחים? אין, כמעט ואין דבר כזה, כן? סיפרתי לכם אחרי שבועס את הסיפור הידוע, אחרי שבועס את הסיפור הידוע, על החתן, על החתן, שנכנס לחדר איחוד, והשם ישמור ויציל, והרביץ לכלה, המג'נון הזה עם הסיפור עם הרב קורח וכולי, שהאבא לא יודע אם עשה טוב שהוא ביטל את החתונה או לא, ואז הרב קורח אמר לו, תחכה לחסידים שישבו עליו, בקיצור, זה זוכרים את זה, כן? כן, בקיצור, הסיפור מעניין מאוד, מאוד מעניין שאין זמן לספר אותו עכשיו. אבל בדרך כלל חתן וכלה, חתן וכלה זה מכתבים, על החלון ישבתי, זיכרון למלכה כתבתי, נפל העיפרון, פלפילון, ניסה ביחד למירון, לך לגיהנום, אתה יודע, לפני החתונה יש מכתבים, חבל על הזמן. אחרי החתונה מקבל את העצבים, הוא אומר, לא הכן לי את הכריכים, הרסתי את הבדיחה, לא הכן לי כריכים, אני אקנה לך את הכריכים, זה משתנה, בהתחלה חבל על הזמן, ואחרי זה, זה משתנה, אחרי זה מקבל גוון אחר. והשם ישמור ויציל, כן, וגם אותו דבר, כן, אפשר לזהות חתן חדש בכולל, איך אפשר לזהות חתן חדש בכולל, שהוא מגיע אותו עם קופסאות,
סנדוויץ' פתק. בתאבון, כן? מתחת הסנדוויץ' פסק זמן. קח לך הפסקה קטנה מהכולל, מצמיד שלי. שלא פס יקבור מגירסה, הוא רק גורס את האוכל שיוכל, שהוא יקבור, כן, לא פס יקבור, כן. תבין, שבח שמולד, פסק, וכך פסק זמן וכו', כן. אחרי כמה שנים, אתה יודע, עם קופלת ברוב כאבים שהוא עושה לו, כן, כן. אבל השם ישמור ויציל. בקיצור, רבותיי, יש הבדל בשנה ראשונה, כולם שמחים בדרך כלל, שבוע ראשון בכלל, שבוע ראשון. מה, השואל רבי אלו פתיאל, אני לא מבין. לא מבין. מה העניין? מה העניין? לעשות שבע ברוכס, על ההתחלה. שחרר את החתן והכלה רגע. הם לא צריכים לסבח אותם עכשיו. תן להם שבעה ימים לסמוך לבד, תן להם חודש, דבר איתי. דבר איתי עוד שנה. דבר איתי עוד שנה, עוד שנה דבר איתי. ויאללה, תפוס את החתן והכלה אחרי שנה. אחרי שהם כבר עברו כמה שפלוקות ודרבקות. כל אחד פחות או יותר גילה איפה הוא נפל. הוא הכיר את המשפחה שלה, הוא ראה כמה שם בביטוח לאומי, כמה ב-28 נפלטים שם המחשב. היא הכירה גם את אמא שלו, כיתה טיפולית, ואבא שלו גם שלו יועצת ותומכת ומנגנת, ודוד שלו בא עם קורדיון ביולל שישי, עושה להם קצת שמח להרגיע שם את כל העצבים. בקיצור, אתה יודע, כל אחד מגלה איפה הוא נפל, והנה, מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. אני מבקש לא לדבר, חבר'ה. חברים, אני לא, אני עוצר, אני עוצר. אני, השיעור שלנו לא מדברים, נקודה. אני עומד על זה. מבקש לא לדבר, הכל באהבה. לא מדברים כאן. עד שכולם בלבדו שלא מדברים בכלל כאן. השיעור רץ מההתחלה ועד הסוף. יישר כוח. תודה רבה. בקיצור, נמשיך הלאה. מי שמדבר, שידע שאני עוצר ואני מדבר איתו אישית, ישירות. ככה ידע. זה על דעת כן. מי שיושב כאן, זה על דעת, גם לא נפגע גם, כן? זה על דעת כן שלא נפגעים, וככה אנחנו מדברים בכיף, בשמחה, ובאהבה. אנא, סתמו את הפה, בתודה, ההנהלה. עד כאן. משהו מדהים. אני לא משגיע, חבר'ה, לא בנוי לזה גם, כן? שחררו אותי, יש לי לב ספרדי, לא... אין לי את זה. בקיצור, בוא נמשיך הלאה, כן? גם משגיע יש לו לב ספרדי, כן? למי שיש לו לב, אז יש לו ספרדי. בקיצור, נמשיך הלאה. טוב, עד כאן רבו ישי, זה בני הדברים, זו השאלה של רבי אלופיאן. תן להם שנה שלמה, ככה פחות נראה לו עם עצמם, להסתדר. אחרי השנה, זה יהיה מעניין, כן? תפוס אחרי השנה את החבר'ה האלה, להושיב אותם, להביא את אבא של החתן, אבא של הכלה, ואז נראה את הרמים, החתן שלנו, שבע ברכות אחרי שנה, מה העניין לעשות בהתחלה? נגיד לך להגיד לכם מה רבי אלופיאן מתרץ. מה הוא מתרץ? זה לא התירוץ שלי היום, אני רוצה להגיד תירוץ אחר בסייעתא דשמיא. זה מהלך שקשור אלינו לבחורי ישיבות, אברכים וכל מי שיושב כאן בשיעור. זה מותאם בהתאמה אישית כידוע לכם. אבל קצת יותר ככה לפרט את השאלה לגורמים, כן? עוד פעם, חתן וכלה הם שמחים בעצם ההתלהבות שהם התחתנו עכשיו, כן? אז בעצם השמחה היא לא כזו אמיתית על החתונה בעצמה. אז מי ש... זה הפשט הפשוט. אז מי שבעצם מוריד אותם, כן, כתוב שם, הגמרא אומרת, שהוא ראה אותו מניח תפילין, מה אתה שמח? הוא אומר, לא, לא, אני מתפילין, אני מניח. מסביר שם, תולדות יוסף והכל, תולדות יעקב יוסף בולנה, מה היה שם? הוא אומר, שהוא ראה אותו יותר מדי שמח, הוא אומר לו, לפי מה, השמחה של הקדושה אפשר להגיע לצנות. ולא אל תפרד, אני מניח תפילין. בשמחה של מצווה בחיים אפשר להגיע לצנות. המצווה, יש לה כוח שהתפילין הרי זה מלך, כמו שכותב מרן מסימן כ"ה, כן, שהראש כנגד המוח והיד כנגד הלב. בקיצור, זה עניין מיוחד, המצווה שומרת. כשאדם מתחתן, רוב העולם שמתחתן, מה מתחתן? למה אתה מתחתן? מתחתן, כי הם מתחתנים. מה, למה זה? חברים שהתחתנו כולם. ואת למה התחתנת? מה, אני אשאר רווקה לבד בסמינר? גם אין, קיצור. אז ככה זה עובד. אנחנו מנחיתים אותם, חבר'ה, אמנם אתם מתלהבים, חתן וכלה, אבל זה מצווה. כל השמחה של השם הברוכס, בפשט הפשוט, להגיד להם, חבר'ה, זה מצווה. זה לא בגלל שזה דרך העולם, ובגלל שברוך השם את בחורה טובה, בגלל שזה מצווה, זה הכל. אבל זה פשט הפשוט. רבי לא כאן אמר כאן פשט, ויש פה חתנים, אני יודע שיש פה חתנים, כדאי לשמוע את הפשט הזה. ולא לקחת את זה יותר מדי קשה, אבל לחשוב על זה. יודע שרב שלום שבדרון היה מגיע, עם כל הזמן שלו, אני סיפרתי פעם שרב שלום שבדרון היה מגיד קודש קודשים והיה בקיא בכל התורה כולה. כל התורה כולה. מורי ורבי, הרב אליהו מויאל, הרב אליהו סיפר לי שהיה בשיעורים של הרב שוורצמן. היה מגיע לשיעורים של הרב שוורצמן, רב שלום שבדרון, בשער התלמוד, איך זה נעשה? בייס התלמוד. רב ברל? רב ברל שוורצמן. גאון אדיר.
כל גאון אדיר. היה מגיע לשם, הרב ישוע כהן היה תלמיד שלו, הרב ישוע כהן זה שבקיא בכל השס, כן? הרב ישוע כהן שבקיא בכל השס, הוא היה תלמיד שם, הוא למד ביחד עם הרב אליהו מויאל, סיפר לי הרב מויאל שהרב ישוע כהן, כל השס בקיא, והרב שוורצמן מדבר בכל השס בעיון, והוא מראה בקומות, והיה רב שולם שבדרון מגיע, הם היו רצים את כל השס. הוא אומר, היה שיעור שם, שלושה אנשים שמדברים בכל השס, אין פינה, רב שולם שבדרון, הרב ישוע כהן והרב שוורצמן. רבותיי, הוא אומר, זה היה לראות תורה מהלכת, תורה מהלכת. אז רב שולם שלדע את כל התורה כולה, הזמן שלו היה מאוד מאוד יקר, גם להיות מגיד משורים, היה מגיד משרים, גם היה פויסק בהלוכה, היה מוציא ספרי הלכה, וגם היה גאון הגאונים בביון, וגם היה מוסר, וגם היה משמח את הלבבות, כמו הרבה רבנים שאתם מכירים. בקיצור, היה איש האשכולות, השתבח שמו, רב שולם שבדרון היה איש האשכולות. טוב, סיפר לי איזה מישהו שהם עשו בישיבה, הם עשו קמפ כזה, ויום לפני שהגעתי הם עשו סימפוזיון, ומה היה הנושא? הרב גלזר, זה היה הנושא. אז היה שם איזה אחד שישב בצד, אחד מהצוות. ואז הוא אמר, אם הוא היה קצת יותר בדרך, יש מצב שהוא היה רב שולם שבדרון של הדור, ככה הוא אמר, כן? פשוט הוא לא בדרך. זה היה כאילו בקטע של יותר של ניסים גרמה. זה כאילו, אתה מבין, זה היה... יש מצב, ככה הוא אמר, טוב, ורב שולם שבדרון זה אש. והוא נכנס שם לשיעור רב שולם, אז הכל היה, אצלו הזמן היה לדקות. אבל היה מגיע שבע ברוכס של המשפחה, של המשפחה, הוא היה ניגש ויושב שם. אמרו לו, פדרב, למה אתה מטריח לבוא לשיעור ברוכות של הבת, של הבן? אומר, אני בא לתת להם מתנה. אין יותר טוב מלבוא לתת וורטים לחתן והכלה. אומר, זו מתנה הכי גדולה שיש. זו מתנה הכי חזקה שיש לבוא ולתת וורטים לחתן והכלה. הוא היה אומר, תדיר את הוורט הזה לחתן והכלה חדשים. את השאלה של רבי לוביאן, שרבי לוביאן שאל, איך יכול להיות שעושים שבע ברוכס על ההתחלה? של מה על ההתחלה? תן להם ליהנות איזה שנה. לראות אחד עם השני פחות או יותר, אם מסתדרים, לא מסתדרים. אם זה יזיק מעמד בכלל, בוא נראה מה קורה. ואז תעשה אחרי שנה שבע ברוכס. אז הוא אמר, בואי סיין, תקשיבו טוב. כתוב באריזה על ככה. אריזה, ידעו שיוסף, יעקב ראה את יוסף. אז הוא אומר לו עכשיו בפרשת ויחי, הוא אומר לו, עמוד הפעם. עמוד הפעם, עכשיו אני יכול לראות אותך. עכשיו, ויגש, סליחה, ויגש. עמוד הפעם, עכשיו אני יכול לראות. רש"י אומר, עד עכשיו חשבתי שאני אמות משתי מיטות. אבל עכשיו אני מת פעם אחת. איזה שתי מיטות? מה שתי מיטות? שתי מיטות בעולם הזה, בעולם הבא. מה אפשר שתי מיטות? אומר שם רבנו האריזה, רבו יסד, תקשיבו טוב, שבן אדם יש לו בן שלא הולך בדרכיו, ואבא אשם בזה. הם בדור שלנו, מה אבא אשם? מה אשם? מספיק נבלה אחת עם האייפון, הלך הילד. מספיק נבלה אחת עם איזה גלקסי או משהו כזה, הלכה ילדה! אבל מדובר פה ברגע שאבא, אבא בעצמו הכניס. היינו בשבעה, שבוע של הרב נריה, הספר, תלמיד חכם וירא שמיים, דיבר שם הרב נידם, הרב נידם, הראש הכולל, הוא דיבר, הוא אמר, אני מאחל, הוא דיבר, יש לו טונים, אני מאחל לכל מי שיש לו סמארטפון, שיצא לו בן עבריין, כך הוא אמר, ברב יקבל את כולם, שיצא לו בן עבריין, למה? וזה אומר, זה לא כללה, זה ברכה, שגדולי ישראל דבריהם חיים וקיימים, יהיה את הברכה, שככה יהיה, הוא אומר, ומי שמקמבן את ברור העולם, ברור העולם יקמבן אותו, ככה הוא אמר, וואו, הרב נידם, יש קודש קודשים, והוא עצום ורב, גאון ודיין חשוב, חבר'ה, אני קיבלתי צמרמורת, עמדו לי השערות, אין לי שערות, אבל עמדו לי השערות, אני בתקופות הכי חזקות לא הייתי מצליח להגיד כזה משפט באיזה, איך אמר את זה, חבל הזמן, איך אמר? אומר, אני מה, אומר, אתה מה, אתה משחק עם אלוקים, אתה מביא אייפון, מה אתה רוצה, ילד רבה, אומר, מקמניצה, מה, אתה ספיידרמן, אתה רוצה סטייפלר, איך יכול להיות, חביבי, איך יכול להיות, חביבי, אין משחקים אצל ברור העולם, אתה אומר, זה מורכב, אני מאחל, וכל מי שיש לו אייפון, וואו, רבותיי היקרים, תקשיבו טוב, מספיק אחד כזה נבלה, הלך הילד, רחמנא ליצלן. ואם האבא עשה את זה, וואי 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 וואי, אם האבא עשה את זה, איך זה, אחד הגיע פעם אחת לרב יגן, אמא אחת הגיעה לרב יגן, ואמרו לו, הרב, אתה זוכר אותי? אז הוא אמר, הרב יגן, אתה זוכר את הרב יגן, אחים יקרים, אמרתי לה, בטח שאני זוכר אותך, זיבה, היא מתאבלת, הרב זוכר, למה? משהו כזה, היא רצה להשיא את הילדה שלה, רצה ללכת לסמינר ואז הבן רצה להיכנס לישיבה והיא לא הסכימה ואז הבן רצה להתחתן עם גויה אמר לה, בטח
גברת, מה אחד היום ארוחת צהריים? באמת, תודה, מה אתם שאלה? אומר, גברת, מה שבישלת, את אוכלת, את עובדי עכשיו בתלונות. את לא רצית שהוא יהיה בישיבה? רביבי, נתתי לך, ראי אנוכי נותן לפניכם היום את הכללה, את הברכה והכללה. יש או ברכה, אין, יהודי אין באמצע, אין באמצע, יהודי מהחמת הגמרא שמסרת ביצה ודף קפה עמוד ב'. ישראל הם הזין שבאומות, שהם למעלה עד למעלה, שהם למטה רחמון הליצן עד למטה. לכן רבו ישראל, תקשיבו טוב טוב, אם האבא רחמנה ליצן מכניס לבית סמארטפונים והאבא מכניס אינטרנט לבית ונותן האבא בעצמו, האבא בעצמו חלש מאוד בדברים האלה של קדושה, ואבא בעצמו מדבר נבלות פה, ואבא עצמו עושה ריפיין, והבן נפל בגלל האבא רחמנה ליצן, אז השם ישמור, גם שהאבא נפטר לבית עולמו, עבר גיהנום, כפה קלע, מתקות, יו-יו, סנוקר. אתה משחק סנוקר? אני מלך בסנוקר, כבוד הרב. פירקו לו את הפנים, חביבי, עשו אותו גרבר. בא בגלגול של שפן, גלגול של קרנף, גלגול של בנט. מסכן, מה הוא לא בא? מה הוא לא בא? אחרי זה בגלגול של הכיפה של בנט, מה הוא לא הגיע? עבודי, סוף סוף אחרי פיצוצים, מה שנקרא שיפוץ והרכבה. אחרי כל הדברים האלה, בא להיכנס לגן עדן. ולפני שהנשמה נכנסת לגן עדן, יש טבילה בנהר דינור. מטבילים אותו בנהר דינור, הוא הולך לגן עדן, עיניי, עיניי, עיניי. יושב שם שעה פתאום, דוד גרבייר, דוד גרבייר, לקף הקלע. מה? הבן שלך עוד לא מחלל שבת. אמר, אבל מה אני עשיתי? הוא שואל מה עשיתי, כבוד הרב. אתה לא יודע מה עשית, אה? אתה לא יודע מה עשית, חביבי, שאתה הסתכלת באינטרנט, הילד שלך ירד מהדרך בגלל התומה שהכנסת בבית, חביבי. הילד שלך גדל עם פאות, היה לו שפה מגיל שלוש, חביבי, לא נגע בשפה מצדיק הזה. היה לו שפה כמו מוסטש טורקי היה לו, חבל לך על הזמן. היה עושה פרסומת לקפה אליטה טורקי הזה, הקטן שכזה. חבל על הזמן, היה שעיר לעזאזל שהוא היה קטן, ופתאום נהיה מחלל שבת, זה בגלל האינטרנט שהכנסת הביתה. אומר רבנו אריסה, שגם שאדם בגלת, זה פחד פחדים זה, כן? מענישים אותו בגלל הילד שלו. וזה אומר זה על הפסוק, איך אלה אל אבי ו... והנער איננו איתי, איך אני אעמוד למעלה? השם ישמור ויציל. אני אזכיר לך מכתב סופר שאני אומר אותה הרבה. מכתב סופר אומר, כתוב על עתיד לבוא, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, נכון? כן, לפני יום השם, יום בו השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים, וילב בנים על מה? על מי? סליחה! על אבותיו, ולמה? סואל המדרש, החתם שופר, סואל, שופר, סואל, שימו לב, יש חשין. שואל החתם סופר, מה יש להשיב לב אבות על הבנים? מה יש להשיב לב אבות על הבנים? מה יש? שזה אני צריך את אליהו הנביא? תביא את המשיח וזהו, לא, לפני שמגיע המשיח צריך שלושה ימים קודם כל, אחונה. סדר פה את הכדורים, סדר, מה? מה אני צריך את אליהו הנביא? אתם יודעים מה התשובה? אתם יודעים מה התשובה פשוטה מאוד? אומר החתם סופר, אומר החתם סופר, אליהו הנביא בא לעשות שלום בית בין אבא לבן. אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? שימו לב, שילד מסתכל ופוגם בעיניים, יש צער לאבא שלו גם בעולם הזה וגם בעולם העליון. רבותיי, אם היה הילד יכול לראות שאבא שלו נפטר והוא גולש באייפון, איזה נזק הוא עושה לנשמה, הוא היה בוכה דמעות, איזה נזק הוא עושה לנשמה של אבא שלו. אבא שלו סובל מזה, עם אבא השם כמובן, כן, עם אבא השם בזה. ואחר, איזה נזק, וכמובן, גם אם אבא לא השם, זה לא עושה טוב. אתם יודעים, כשהנשמות נמצאים בעולם האמת, והוא רואה שם מלמטה את הבן שלו חוטא, זה עושה לו צער גדול גם בלי גיהנום. ובפרט לפי הגאון מבינה שכל הגיהנום והעניין הזה זה בושה וכולי, זה בושה וכלימה. בפרט אחרי שרואים שם את העולם ואת כל הזיו והזוהר והיקר האמיתי של התורה הקדושה. הילד הזה עושה צער לאבא? לא, לא, חבר'ה, יהיה פה שקט, פה יהיה שקט. זה מתקדם, דרך אגב, המצב יותר טוב. המצב, רוב רובם קלטו, יש עדיין את מה שנקרא תספיחים. רבו ישראל, האבא הזה סובל בגלל הילד. האמת היא שגם הילד סובל בגלל האבא. זה פחד מפחיד. שהאבא פגם בעיניים, והמוח של האבא, אתם יודעים, המוח של האבא, זה מה שהבן אדם רואה, זה נמצא במוח. הילדים מגיעים לעולם מהמחשבה, מהמוח. מהמוח זה מגיע. צריך להיות בנית את דף י' ג'. ואז מה קורה? ממילא כל התאוות שיש לילדים, זה בעצם קשור לרבי נחמן כותב בשגרה, ויהי הם המריקים שקיהם, הם אבותיהם. שק זה גוף, כמו שכתוב בגמרא, שיננה שר ישכח. הכוונה, שק זה הגוף.
אמא ואביהם, זאת אומרת, יש ילד, ורואים את זה, כן? את הדברים של האבא, הדברים של האמא, רואים את זה, כן? זה יצא על אמא שלו, זה יצא על אבא שלו, זה כמו אבא שלו, ככה קשה, פרד, אתה יודע לך? זה יצא כמו אבא שלו, ככה קמצן, מה זה, הדק היטב, מה זה אצל דיניה, ככה, חדק, חדק, כמו אבא שלו. כן, עכשיו, אם אומרים את זה לילד שזה לא נכון, אבל מה שמה אם אני כבר קמצן? אבל נשמור מה שיש לי בקופה, ואז מגלים ברוך שם כמה התפוח לא נפל רחוק מכל השורש, לא רק בעץ. בקיצור, עד כאן. אז במילא, האבא השם קצת בגלל מה שהבן חוטה, והבן השם בגלל מה שהאבא סובל בגלל הבן. אז בעצם זה גלגול, כדור חוזר. רבי ישראל, זה פחד פחדים. שהם יגיעו למעלה לשמיים, ואז יהיה נזקים, הבן לא יצא להסתכל על האבא שלו בפנים. למה אבא? בגללך, בגלל הדברים שלך, בגלל שאתה מה שפגמת, אני עברתי את מה שאני עובר. ואבא יגיד לבן, אתה מדבר עליי? אתה יודע מה אני עברתי בגללך מה שאתה הסתכלת ורגע? הבן אומר לאבא, אתה מסתבר עליי? אומר, אתה מדבר עליי? כי זה מה שימא זה, יהיה בלגן. האבא לא יוצא לסכן על הבן, והבן לא על האבא. אלוהי הנביא יבוא לעשות שלום. הנה אנוכי שהולך לכם את אלוהי הנביא לפני ביום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים בכל אופן שלך, זה אבא שלך, זה הבן שלך, תעשו זה, תעשו, תחבק אותו, חבק אותו, תעשו שולם, ואז יהיו חיבוקים בו, קבל חיבוק, ככה, מסתדרים. רבו יסתדר, איזה פחד פחדים, איזה פחד פחדים זה הדבר הזה, זה היום ונורא, מה זה פגם העיניים, רחמון הניסן. רבו יסתדר, מי שמתבונן בזה ומסתכל, מקבל חלישות הדעת. אדם אומר שמה, לא מספיק העבירות שלי. לא מספיק מה אני עובר, עוד עכשיו כן, צריך ילדים. בן אדם שקצת יחשוב, הוא יברח מהחתונה. יברח מהחתונה. הוא אומר רב שלם של הדרון, זה בעצם וורד של רבי אלופיאן. הוא אומר, ולכן יש עניין לשמח את החתן והכלה, להכניס להם שמחה, לערבב להם את המחשבה, שלא יחשבו טיפה אחת קדימה, שלא משתלם להם כל החתונה. לכן יש עניין לשמח אותם, לטשטש להם את המחשבה על התכלית, שלא יצאו להימנע מהחתונה עד כדי כך. זה וורט אדיר של רב שלום שבדרון. למה עושים שם ברוכה? זה פחד רדים, זה רחמון. עד כאן, רב שלום שבדרון, בשם הרבי רבי אלופיאן. אני רוצה ללכת בדרך אחרת, דרך קצת שונה, ואנחנו בונים את זה אחת לאחת, אבל אז אני חוזר על השאלות. לא לדבר, רבו ישראל, לא לדבר בשום צד ואופן שיהיה, לא לדבר בכלל. רק אחד לא מדבר, היום רק אחד מדבר, כן? עד השעה שאני מסתיים השיעור בסייעתא דשמיא. טוב, רבי ישראל, שימו לב טוב. אפשר לדבר בסימנים ככה, בזה אפשר? רק בלי ה... טוב, סגור העניין? סגור. רבי ישראל, אדם כזה אומר, וואי, אבוי, ככה מתחתנים, עזוב, תשחרר אותי בחתונה. יודעים, היה זה בחור שיק אחד. שאדם שלו, אבא, אתה לא ברסלב. למה אתה נוסע כל ראש שנה לאומן? אתה בחר בברסלב. אומר לו, בלי יקר, אני נח מאמא שלך. לא משנה, ברסלב, לא ברסלב, אחי, אני בורח מאמא שלך. עזוב אותי בשקט, תן לי ברוח, אוהב לחיות. נה, גמרות, כן, זהו, כל שיר שמחליפים, ישר זה הגמרה. בקיצור, מובן עד כאן אבות האבות הראשון? מובן? אז אם ישאלו אתכם, למה תקנו שבע ברכות? שתי פשטים הבנו, פשט אחד על פי הפשט בכבוד. בבקשה, עכשיו אפשר לדבר. יפה, מצווה, שמחה של מצווה. ותשובה שנייה, יפה מאוד, יופי, ריכוז, איפה ריכוז מוחלט? יש פה עדיין 13% שעדיין לא תקשור מלא, 13%, הכל בטיפול, אבל חבר'ה, צוות ההנהלה ייגש לכל חלל וחלל. יש עוד. חיישן על אדמסדולס, יפה. אתם רואים פה בארבע בבוקר. יפה, חשוב מאוד. עד כאן מובן להעסיק רבו ישראל, מובן, יפה, מובן. יישר כוח גדול, תודה רבה, יפה, עד כאן, רבו ישראל, עד כאן. טוב, אני רוצה, אז שאלה ראשונה, שאלנו שאלה ראשונה, מי זה הבילם הזה, מה נסגר עם בילם? מה יש לי בילם? שאלה שנייה, רב ארמון היקר, שאלה שנייה. האם... חכים לך, במשרד. ושאלה שנייה, מה זה שבע ברוכס? שאלה שלישית, קוף למד א' גמרא בסרט שבת, סעס אנוכי אלי מדרק יוצא שלל רב, ומה דרך מה? כל מצוות שעם ישראל קיבלו בשמחה, עד היום מקבלים אותם בשמחה. ומי זה המצווה הזאת? ברית. מה אתה כל מצוות? למה דווקא ברית קיבלו בשמחה? מה יש דווקא בברית? שבברית קיבלו בשמחה. כן, צריכים להבין פה את הפשט.
אברהם אבינו הוא קיבל את זה, כן, אבל מה, מה הנשא דווקא ברית באמת יצא, שברית היא המצווה הגדולה שעשה סנוכים, באמת עד היום אפילו חילונים, ברית זה ברית אחי, ברית זה ברית, פתאום דורם מועל עם זקן, בסדר, הם כבר מביאים, אתה יודע, רופא מנתח, רופא מרדים, אתה יודע, רופא מנשים, כל דברים כאלה, אבל בכל אופן, טקס יהודי, וזה טקס, אתה יודע, כאילו, זה כאילו, החבר'ה הנאורים, מלח הארץ, שהם כל החיים דיברו על הפגנות וזה, שחרדים שורפים סביגים, ותראה את אלה, השתבח שמולה, לא נופלים מנטורי קרטה, חבל, חבל על הזמן, כן, חבל על הזמן, בקיצור, מלח הארץ, הנאורים האלה, ברית מילה זה לא מתאים, הם עושים, עושים, יש כזאת איזה אגודה נגד ברית מילה, עושים ברית מילה עם הכאבים, עם הכל, הם עושים. רואים מכאן שהמצווה של, המצווה של התורה זה פי, זה פי אלף יותר מכל התיאוריה שבעולם, ואנשים עושים כל מצוות שעם ישראל קיבל בשמחה, עד היום מקיימים בשמחה, הנה ברית מילה, ססה נוכי אל מדרה, מה יש ברית מילה? אז יש פשוט אחד יפה, כמו מספרת שדוד המלך היה בראה שהוא הרום מן המצוות, הלך לבית מרחץ, ראה שהוא הרום מן המצוות, ואז ברגע שהוא ראה שנזכר במילה, אמר, יש לי ברית מילה, אני לא הרום, ססה נוכי אל מדרה, כמו עושה שלל רעב. סליחה, זה המצווה היחידה שיש לדוד המלך, המילה? מה, מה עם תסבורת ששומר על תגלחת ועל הפאות? גם זה מצווה. וגם הביור הלכה בסימן א', ייחוד השם, כל המצוות, שש מצוות תמידיות. מה, למה יש במילה? מה הייתה במילה? שאלה חזקה או לא, חבר'ה? שאלה חזקה או לא? יפה מאוד, אבל גם תסבורת יש לי דעה שזה כל רגע ברגע. גם תסבורת, ומצוות, והביור הלכה שהזכרתי עכשיו, שש מצוות תדיריות, כל הזמן. אבל שש מצוות, שש מצוות תדיריות? כל רגע ורגע, כל רגע ורגע, יכול לחשוב את זה, אה? לא, אבל אחד אני יכול לחשוב פה, אחד אני יכול, ייחוד השם, אני יכול לחשוב ייחוד השם, ייחוד השם, ייחוד השם. אה? אפשר, אפשר, כן. אפילו בית הכיסא. גם בית הכיסא אפשר, בית הכיסא גם אפשר, אחי, בוא נשאר איזה אמונה, איזה אמונה, איך הכל יצא, ברוך תודה רבה להשם, לא אני אומר את זה, מביא את זה הרב דסלר, הוא אומר שאם אדם היה יודע איזה ניתוח עובר לו בבטן, שהוא עושה צרכים, מחילה מכבודכם, מחילה, נסיפרתי לכם על הראש שהגיע אותנו כל הזה, תימד רגע, היה זמן חורף אחד, אחד אמר טוב, אנחנו נלמד, נסיפרתי עם ספרדים, משבע בבוקר, והיה ספרדים מבריחים בני תורה, והיה שם אחד ספרדי של הסמכות, בא חבל הזמן, אמר רבותיי, אנחנו נקרא הלכה כל יום בתנא דבי אליהו. אל תקריא הליכות, אין הלכות. ואז הוא התחיל הלכה ברורה. עכשיו, אתם יודעים, הלכה ברורה, יש 20 הלכות על כל סעיף. רבותיי, הבן אדם, וכל יום אומר הלכה. נתקענו בהלכות בית הכיסא, מחשוון עד פסח. אתה יודע, זה כבר נהיה חלק מהתפילה. שם אחד ושמו אחד. אם קינח בצד שמאל, לא יקנח בצד ימין. ואם קינח בצד ימין, אז תראה לו, אם אני ארטואלית נקי, אז לא יקנח בחברו, אלא מה יקנח בצד האחר. הרג אותנו. תפסתי אותו לפני פסח עוד השבת צדיק, או שאתה עובר לוחות פסח, או שנמרס לך לאסלן, שם הרגת אותנו, אחי. מתחילת החורף, אנחנו בבקות בית הכיסא, הרגת אותנו. טוב, מה עשה? עשה הלכות פסח, אחרי זה עבר למוריד אתר. חבר'ה, מוריד אתר, אמרנו את זה עד סוכות. מי מוריד אתר? עד סוכות, אם יכול מוריד אתר. אם אתה ולא אמר מוריד אתר בעוד הקיץ, די, סוכות, אבא, סוכות? רק נותנו, בוא עוד פעם חזר לבית הכיסא, כן? אבל טוב, איפה היינו? סימן ג' כן, בגיסור. נמשיך הלאה. איצור, בואי זה. אז אמר הרב דסלר, שאם אדם היה יודע מה קורה בשירותים חוץ לכבודכם, היה מתקשר אחרי השירותים לאמא שלו, אמא, אמא, כוחותינו שבו בשלום, הניתוח עבר בהצלחה. קוראת, אך, בת אשר יצר את האדם בחוכמה, כמה אנחנו השתבח שמולד. אז אני חוזר. אז מה העניין של המילה שדוד המלך עכשיו? זה שמות אחד יפה, שמעתי מהרב, מהרב, מהרב יצחק מורסי, אז זכר צדיק קדוש לברכה. אומר ככה, עשינו את תקשיבו טוב. אומרים אצל הספרדים, כשם שהכנסתו לברית, כך תכניסו תורה, צבות, מעשים, טובים. אצל אשכנזים אומרים, כשם שנכנס, כך, כונס. וכן, ועבור את הידוע, אשכנזים הכל קל אצלם. כן, אתה יודע, בוא נתחיל מהספרדים, אצל הספרדים. אתם יודעים, אבי הבן, אבי הבן טורח הרבה שתהיה ברית מילה. תארגן אולם. לך תדאג שלילד לא יהיה צהבת. עובר מרופא לרופא. כן, אחד האברכים אצלנו, יום לפני הברית, הילד קיבל עוד פעם, עלה לו הצהבת. אמרו לו, תיקח דג קרפיון. מכיר את זה? כולם מכירים מיונים. קח דג קרפיון. רבותיי, הכניס את הילד לאמבטיה עם דג קרפיון, שוחה איתו. באמת, הקרפיון מת, הילד חי, ברוך שם עברי, הכל בסדר.
כן, קח את הקרפיון, עשו חורים בשקית של הזה עם הקרפיון, שוחה עם הקרפיון בירד, ואיש טבח שמולט. רבותיי, בקיצור, ראיתי, רב סמיר כהן מביא את זה גם, שזה באמת כן מועיל, אבל בכל אופן, לך תדאג שהילד לא צוות. לך תדאג שאולם יהיה בסדר. עכשיו, אתה יודע, זה אברכים. אברך רוצה סברית מילה. צד אחד הוא רוצה לעשות משהו פשוט. למה? עכשיו, אני לא סבור, הוא לא מחפש להוציא עיניים לאנשים. צד שני, יש לו משפחה של מרוקאים. מרוקאים בבני ברק לא מבינים מה קורה פה, כן? כן, ואתה יודע, בבני ברק יש אולמות, אתה יודע, שהחומוס מתחיל בתור חומוס, ובסוף האירוע הוא נהיה טיח, מכיר, אתה יודע, לקחת את זה טיח, עושים את זה בכוונה, מבצע לבני תורה, כאילו, גם יש לך חומוס וגם בסוף האירוע, קח את זה לבית, סגור חורים שיש לך שם ליד המזגן וכו', עושים את זה בכוונה. יודעים שאברכים צריכים לסגור פינות בבית. נכון או לא? רבותיי היקרים, עכשיו, בפרט אם נפל לו אירוע ביום חמישי, זה סלטים יום ראשון. כן? אתה יודע. עגבניה, אתה לא יודע, זה עגבניה או לדר, יש איזה טעם של פירות של ט"ו בשבט. חבל על הזמן. אני פעם הייתי באיזה אירוע, לא משנה, בלי שמות, באיזה אולם, לא משנה. חתכתי את התפוח אדמה, נשמע לי הסכין, יש טבח שמולן. יש אורז, עד עכשיו תקעו לי בזה, סתימה לא יצא, כן? יש שם אורז של הבלונים, חבל על הזמן, יש להם אוכל, חבל על הזמן. רוצים לשמוע משהו על אוכל של אשכנזים? עזבו, אין טעם. בקיצור, בוא נמשיך הלאה. רבותיי, בוא נמשיך הלאה. שימו לב מה אני אומר כאן. בקיצור על המעשה, אתה יודע, אז האבא תורח, אבל התינוק תורח. חבר'ה, התינוק תורח לו? תינוק נכנס לברית, שים אותו כמו איזה אדמור, ככה חמוד כזה קטן, עם כרית של הסמכות, בסדר, קוראים לו בקטנה. אבל אתה יודע, נכנס כמו אדמור. זה אצל הספרדים אומרים, כשם שהכנסתו לברית, כמו שאתה השתגעת מסכן, התרוצצת, ככה גם לתלמוד תורה. אם אתה ספרד, זה גזען, ראית איך צריך גזען הזה, ראית איזה גזען, ראית איזה שימר איזה גזען, אבל אתה יודע, ראית, ראית איזה צחוק, זה צחוק של נקומה, כשם שהכנסתו לברית, כמו שאתה האבא קשר על הברית, ככה גם תלמוד תורה, ואז גם בחופה, אתם ספרדים. לא, לא שיש לי משהו נגד ספרדים, להפך, יש לי הרבה נגד. בקיצור, כן, כן, ספרדישר, יפה, אור רבנו יקר והאור, אך הנה הגיע דרך הבעל שם טוב, אך, איי, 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 אש, הבעל שם טוב, איי, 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 אוי, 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 יש בחוץ רבו ישראל? לכולם. שכוח כזו. רבו יצא משיכים הלאה. אלונים יצאו שם על זה? יש שם נצא אלונים? ואנו נולה בך? אני לא יודע. טוב, רבו יצא משיכה הלאה. בקיצור, אחיי וראיי, זה כשם אז השיחה היום. בסדר, דבר איתי אחרי זה בבייס. בסדר גמור. רבותיי, שימו לב טוב. שימו לב טוב. אבל הילד הקטן, הילד, הוא לא, אצל אשכנזים אומרים, כשם שנכנס, כמו שילד נכנס לברית בלי דאגות, גם לתלמוד תורה ייכנס בלי דאגות, וגם לחופה בלי דאגות, זה פשט אחד. דרך אגב, יש איזה המשך, אתם יודעים שאצל האשכנזים עושים את החופה בחוץ, אצל הספרדים נוגעים לעשות את החופה בפנים. הם כבר, הספרדים נולדו מהאשכנזים, כמו החתם סופר, החתם סופר עשה מזה, יש באבן עזר בסימן, בסימן סמכה, אני חושב, יש בפתחי תשובה, בסימן סמכה, מביא שכל המנהג של האשכנזים לעשות תחת כיפת השמיים, זה בעצם כאילו, אתה יודע, אנשים אוהבים מיסטיקה, ואיך תוציא אנשים, היום אנשים עושים חתונות בבית הכנסת, ואתה יודע, באות אנשים, נשים לא צנועות, ואתה יודע, היא באה, גלגול של איזה קרפדה, והיא באה, אתה יודע, עם בגדים פחות מגזית, אתה יודע, אז איך גדולי ישראל לא ידעו איך לפתור את הבעיה, הם פותרים את הבעיה. סיפרתי לכם, היה לי חברותא שנים, סבא שלו, זה היה רב גדול ברמת השרון, קראו לו הרב שלום צדקיהו, הוא היה גם שוחט, גם מוהל, גם רב, יהודי תמיד חכם. יום אחד הגיע סדר קידושין, והכלה, שם ישמור ויציל, רחמנא ליצלן. רחמנא ליצלן, שיזבני עדי מננה ובידנה וקובנה. כמו הקדיש של התימנים שלא נגמר, ראיתם? ראיתם פעם כאילו, לא נגמר להם הקדיש, זה לדמר, אבל מה? עניתי ימינו, עוד ממשיך, מה קרה? טוב, בגיצור, כמה בקשות, טוב. עשי קיצור, חבל, בשתי דקות, הקדיש גם של הסיום הסכת, תתקלם, מותנה וחברו, זה יפה, זה יפה, זה מאוד, מאוד, כן, מאוד, כיף, כיף, אין ספק. בקיצור, שימו לב טוב. שימו לב, רבי ישראל, שימו לב. והנה,
הוא מגיע לאירוע, הקהלה לא לוגישה כמו שצריך. מה הוא עושה? הוא לא רוצה כסדר כך גילושין, מה הוא עושה? עכשיו, לפי המשתה ברורה, אי אפשר כזה, לפי המשתה ברורה צריך לעשות ככה. השוכנוך לא צריך, לפי השוכנוך מסוג שיוצא מניים, הוא מסתכל בסידור. אבל גם הרב עובדיה אמר שאם רב רוצה למחות, שימחה. מה כאן זה שוק? בת לים, בת להתקדש. אפילו הרב עובדיה, שהוא סיעה, מה שנקרא, מכיל דם, אמר מי רב שרוצה לעמוד בפרץ ויש לו אומץ, נגיד, אני לא מסתכל בסדר קדושין. אתה עושה, פוצץ את האירוע, לא מסתכל קדושין. ואחרי זה כאילו, כן, פוצץ את האירוע. אתם מכירים, היה פעם איזה אחד שהוא כיסר רחמים. אז מישהו אמר, תגיד, איפה זה רחוב דיזינגוף? הוא אומר, מחילה. לא דיזינגוף, דיזינגוף. וגם לא זה מנוף, זה מנוף. ואל תגיד לי מחילה, אומרים מחילה. קיצור, בית חולים עכשיו הוא. קיצור, טוב, בקיצור, רבותיי. טוב, שימו לב טוב. מה שלא יהיה, המסה, הוא לא רצה לפוצץ את האירוע, גם חילונים, הם לא מבינים. חילונים, חבר'ה, זה כף זכות, הם באמת לא יודעים, היא לא מבינה מה הבעיה. לא מבינה מה הבעיה. הם יכולים לבוא לעשות השכרה, היא באה לחלק ברכות, היא לא שמה לב שהיא באה, אתה יודע, היא באה, היא לא צנועה, והיא באה לחלק בבית הכנסת ברכות, היא תוכל שעושה מצווה, והיא אומרת, איזה מצווה עשינו, חילקנו ברכות בבית כנסת. טוב, שימו לב טוב, מה הוא עושה הרב החכם? אז הוא שאל את החתן והכלה, אתם רוצים חתונה עם הסגולה של העציץ או בלי הסגולה של העציץ? אתה יודע, חבר'ה מאוד אוהבים סגולות. עכשיו החתן תמיד אמר לו, איזה עציץ? אמר לו, הסגולה של העציץ, של פרנסה. הוא אומר, פרנסה תביא, מה? תשים את העציץ במקומי מצידי גם איזה פרנסה. אז הוא אומר, טוב, הסגולה היא כזאת, שימו לב טוב, שהכלה צריכה כל החופה להחזיק את העציץ. אסור לה לעזוב את העציץ לרגע, אם היא מזיזה את העציץ, הבעל נפטר. ברגע שהיא מזיזה את העציץ, הבעל נפטר. צד שני זה פרנסה. הוא אומר, לא אכפת לי למות, העיקר פרנסה. ירד למטה באולם, יש עציצים כאלה גדולים עם הדניות. הרימה הדניה. עכשיו לא ראו את הכלה בכלל, חבל. איך במאה שערים שמים לה וילון של, אתה יודע, של וישניץ? הייתם פעם במאה שערים, יש להם כאילו, לוקחים וילון כאלה, ארבע כאלה, מחברים על הקדה, נגמר כאילו כמו, אתה יודע, כמו פסטל של רוגלך, אתה יודע, חבל ככה. בחיים לא צריך שיש בכלל כלה, אין כלה, אין כלום, זה בא בקרטון, ואם בחורה עדינה רושמים שביר, אתה יודע. זה עובד ככה. רבותיי, סגר עליה בעציצים, חבל על מה, וכולם באים לכלה, פתאום הגיע איזה דקל נכנס לכלה. רבותיי היקרים, וכל החופה, כל החופה, תחזיקי חזק, שהוא לא ימות, תחזיקי חזק, מחזיקה חזק, בעלי עד ידע, אתה לא תמות, אני פה מחזיקה. שתם, זה חוכמה, זה נקרא חוכמת אדם, וואי וואי, השתבח שמולת, זה נקרא קלאסה. גם הרב לאו, סיפרת לכם, הרב לאו יום אחד בא לסדר קידושין, פתאום מי רצו שהמשפחה רצו שיהיה עד? שמעון פרס. עכשיו שמעון פרס אמנם הייתה לו הערכה לתורה, אבל הוא היה מארץ, כן? כאילו, מה זה מארץ? בתורה כן. הוא אמנם שהוא הספיד את מרן, הוא הספיד יפה. נגשתי למרן, ונשקתי את יבו. הרגשתי שאני מושק את היד של ההיסטוריה. אדם תותח החונדול הזה, של התותח, בן 90, גם לא רצה למות, דרך אגב. חבל הזמן. טוב. אז עכשיו פרס, עם כל הכבוד, הוא לא יכול להיות, ספק, עד בקומקום הוא יכול להיות, בטח שהוא לא יכול להיות עד בחופה. איך הוא יהיה עד בחופה, החונדול הזה? הרב לאו מה עשה, דרך קלאסה. מוריי ורבותיי, הראוני ושמעוני, רפדוני בתפוחים, וכמעט הוסכלוני, שהנשיא פה עומד מולי, כן? מולי, מול פרחי ושיבולי, וגם שערותיו. כמו הקליפה לילי. אתם מבין כל מיני חורסים. ולדעתי אינו מהכבוד שהנשיא יהיה עד. נכבד אותו בתפקיד יותר מרומם, נעלה ורם, לא קומקום אלא מחם. זה כל זה עכשיו, כן חבר'ה, שאומר לכם כולה באמינה שאני יושב בדרכים ועכשיו בסדר. אנחנו נכבד אותו להניח את הכוס מתחת לרגליו של החתן. זה נשיאנו המאומן, יודע לרדת לרגליו של החתן הברסלב מאומן, והגע עכשיו ליד האקזמה במוכן, והחתן ישבור את זה כמו מלמיניין. יפה, בוא נחזק, חזק.
חזק! ריבולוז'ן, כן, אחד השחקנים של ביתר ירושלים. חבר'ה, אני לא יודע אם אתם מוכזים, חבר'ה, זה רמה גבוהה מאוד. זה רמה גבוהה מאוד, זה גם בלי לעשות זה ככה נשלח אחרי זה. אתה לא יודע אם זה טמטום או גאונות. או ענבה. בקיצור, הבייסה, תקשיבו טוב. אנחנו נכבד, ואתה רואה פרס מבסוט. תודה רבה. טן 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 נטור לסקלה בכלל בור ועם הארץ, הוא מבסוט שהוא הולך, חבל על הזמן. איי איי איי, הסקלים אליי מסקלה. אמרתי לכם שאיזה רב אחד הגיע לבית ספר חילוני, רצה לבדוק את הרמת המסחר, רצה להגיד להם קצת דברי תורה, אמר בוא נבדוק איפה הידע שלהם בתורה. אמר ילדים, מי שבר את הלוחות? אחד אמר, נשבע לך הרב, זה לא אני. אמר, בוא למטומטמים פה על כל הראש. אמר למורה, מה זה הדבר הזה? אומר לו, האמת, הוא ילד טוב, זה באמת לא הוא. אוי ואבוי, אמר לו, זה מפגר בן מטומטם, יצא החוצה הרב בעצבים. הוא רואה את המנהל, אמרנו, איך הבית ספר שלי? בית ספר זה? כמו שהוא אמר, קרה. אני שואל מי שבר את הלוחות, הוא צועק, נשבע לך, זה לא אני. והמורה אומר, באמת זה לא הוא. אמר לו המנהל, עזוב שטויות, כמה עולה? אני אשלם, כמה עולה? עזוב. כמה עולה הלוחות? אני אשלם! וואי, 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 וואי! היה פעם איזה מורה, מנהל אחד כופר, נכנס לכיתה, הוא רואה שאחד התלמידים רשם בסד, בסד. מי רשם בסד? קיצור, אם אף אחד, אם לא יקום פה, אני מגלה את כל הכיתה לעיר מקלט. מי עשה כאן מיסיון בבית ספר ורשם כאן בסד? אז אחד הצביע. אמר לו, אתה בסד? מה לך ולדת? אומר, כבוד הרב, מה זה, כבוד המורה, מה זה קשור לדת? אומר, אז מה זה בסד? אומר, רשמתי, בית ספר דפוק. אומר לו, בסדר, שתהיה בריא, בסדר. בית ספר דפוק, בסדר, זה אנחנו יודעים, בסדר. זה לא... ספר דפוק, לא, לא, בסדר. רבותיי היקרים, תקשיבו טוב. ידידיי ואהוביי, אז בקיצור, מה יש, אז הגעתי לחופות, בלגן, אז אדם מגיע לחופה, צריך להיות חכם, אז בואו רגע לסיים את זה, אז אמרנו, מה ההבדל בין אשכנזים וספרדים, זה פה אנחנו נכנס ונכנס לו, אשכנזים, איך הם אומרים, עושים את החופות בחוץ, ספרדים בפנים, יש בזה רמז גדול, זה לא סתם, חבר'ה, תדעו לכם, גם השולחן ערוך והרימו, יש שם פלא, אפלה ופלא, אשכנזים עושים את זה בחוץ, למה? אשכנזי כבר מאבא שלו, באמא שלו כבר קיבל מה שהוא צריך. הם סגרו את הכל בפנים, שילמו. לכן עכשיו צריך רק סייעתא דשמיא, כיפת השמיים. ספרדי הוא עדיין מתחנן, אבא, אימא, קצת יותר, תשחררו, תשחררו חבר'ה. זה עוד רע. זה לגבי, אז יש לנו ברית מילה, יש לנו הבדל, ויש לנו, פתרי תשובה, כן, החתם סופר אומר שלמה העברנו את האנשים לסגולה בחוץ? בגלל שהיו באים לא צנוע לבית הכנסת, ואמרנו להם שיש עניין תחת כיפת השמיים, וזה פסטורלי ואינטגרלי ואינדיבידואלי וקצת אינפנטילי, אז הם יצאו החוצה. יש לנו עד כאן את החתם סופר? יש לנו את החתם סופר? סגור. עד כאן מובן העסק? מובן. זה אמרתי, הבדל באשכנזים וספרדים. יש עוד דוגמה, בסימן תפעין ב', לגבי הסיבה. כתוב שאישה עשר, מרן כותב, אישה אצל בעלה לא צריכה הסיבה. למה? כי עמד בעלה עליה, כך אומר מרן. אומר הרמה, נשים שלנו מסבות חשובות הן. לא צריכים הרבה להסביר, כן? אתה עושה בחירות שם, זה היה מהקלפי. בקיצור, שימו לב טוב. שימו לב. אחרי זה תגיד לי מי נבחר שם בזה. בקיצור, שימו לב טוב. מה מעניין פה? מה מעניין? מה היופי? דמיין אישה מרוקאית באה לעשות את הסיבה, ליד בעלה. תגיד, מה את חושב יציאת עושה? אומרת, תן לך לקחת שמאלה בווינקר. הסיבה, הסיבה. הפסח, כן. הסיבה, השמאלה. בן גביר היה בלגן איתו השנה. הוא היה בשיעור בהלכה. ואמרו שהסיבה בצד שמאל, אמר לא מוכן. הוא לא מוכן להסיבה לשמאל. ואין לי שום קשר לשמאל. אתה יודע, בן גביר אמר שהוא לא נגד ערבים, הוא רק נגד מחבלים. אז באו את שני ערבים, אמרו לו, וואלה, בן גביר, אתה שחקת את הגבר, אתה אמרת, אוהב ערפים. אם אתה אוהב ערפים, קח אותנו לצבא. וואלה, אנחנו כישלוניים מאוד. וואלה, אנחנו בסדר גמור.
בן גביר רצה להוכיח להם שהוא בסדר איתם. אמרו, באמת, חבר'ה, אין לי שום בעיה. מה אתם יודעים לעשות? אמרו לו, וואלה, אנחנו אוהבים אלי גובדר. אלי גובדר. אלי גובדר, אנחנו אוהבים. זכרת החזקים. אלי גובדר. אמר, מה, אתם יודעים לטוס? וואלה, יודעים לטוס. אין בעיה בכלל, תן לנו אלי גובדר. לא יודע, משהו נתן לבן גביר להאמין להם? נתן להם הליקופטר. תוך דקה שניהם באוויר, טק, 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 טק. אחרי 10 שניות, בום, התרסקו למוות. אתם יודעים, בהליקופטר תמיד יש קופסה שחורה ששומעים מה קרה. רוצים לדעת מה היה שם. אז הם שומעים את ההקלטה, שומעים, אחד אומר, וואלה, אחמד, נהיה לי גר, חבד את המעברר למעלה. לא, אין לי מה, אני אשמח. כמו של המורה. הלאה. זה אחד החזקים, כן חבר'ה? מה אמר רב אלך שקוף? אני שומע אותך הרבה היום? מה אמר? זה היה בוע אבא. אתה רוצה את הכל, אתה רוצה לזוגות בהם? אני אגיד לשכן אחד, זה גשו, לא תפרד, לא תפרד. אבל אני אשתם בשירה. זה אשכנזים ספרדים, וגם, אתם יודעים, בהפטרה, כאן מסיים הספרדים, אני לא צריך להגיד לכם את אתם זוכרים את זה עם הלבן, כאן מסיימים הספרדים, זוכרים, כן, בפה זו כולם זוכרים, כן? כאן זוכרים, כן. לא, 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 כולם זוכרים, לא. טוב, זה עובד ככה. פרשנות וירה, בהפטרה, כתוב שם, מדוע את הולכת עליו, לא חודש ולא שבת, ואת אומר שלום. אז כתוב שם, כאן מסיימים הספרדים. על אשתו שם. אמרתי, דברת את זה לרב יצחק יוסף, הוא נשפח. ואז הוא שאל מישהו, תגיד לי, ראו שצחקתי? זה באמת זה לא נעים. גם היה שם אריה דרעי, הוא נפל אחורה. חבל על הזמן. זה היה בקיצור. תשימו לב טוב, זכיתי, ברוך השם, מרן, הרב יצחק לחייך, זכיתי, ברוך השם. טוב, אבל די, שימו לב. מה הוורט? הוורט ידוע, אשתו של רבן הלוי שואלת, למה הספרדים מסיימים פה, מה קרה? זאת אומרת, ספרדים הם אנשים טובים ותמימים. תמימים. שהבעל שואל אשתו, לאן את הולכת? הולכת לרב, לרב, כפר עליו, איזה לב צדק, השם ישמלאו, ויחיו, בלחה, והצלחה, וישועה, וניחם. מנשק, כמו המרוקאים, ראיתם פעם מרוקאים באירוסים? ממזוזה, הם מנשקים את כולם. את העוף, את הדגים, את המלצר. זה ספרדים, הולכת לרב, כפר עליו. אשכנזים, מי זה הרב הזה? בעל תשובה, גר צדק, אריתראי, מי זה? מה הוא אוכל? הוא אוכל יותר מכירה? יש מצב שהוא דרך על קטניות בבין השמשות שחל ביום כיפור? יש מצב? אני פעם אחת ראיתי אותו מתעטש ליד העירוב, חוצפה. זה אבצ'י ליד העירוב? אתה לא חושב שכל עם ישראל עליך? טוב, הנה השבוע באיזה מקום של שיא האיש אפשר, חבר'ה. כולם למעלה מגיל 50 צדיקים, כל אחד הרבנן כזה, זה, כולם שאפשר. לא יודע איך ברח לי, אז הבאתי דוגמה שמה בן אדם הכי הרבה אוהב. אז באתי, הנה פה ברוך שם, מה החבר'ה הכי הרבה אוהבים? אתה יודע, רוצה להבין את אשתו, נותן לה חוט בעירוב. אתה יודע, המנהל, הרב שלהם, הוא לא צריך, הוא קפץ מהכיסא אחורה. כנראה שזה באמת בנפשו העירוב, חבל, מה? סס אנוכי על אמרתך כמוצא חוט רב. עולים על העירוב. כן. אל תאמינו, תראו ברמת לכם, בפרסומים. שבת מפנקת, כן, אוכל טוב, עירוב למהדרין. אחד אומר שצור, חייבים להשתחרר, בואי, יש עירוב טוב, בואי. בואי נשתחרר קצת. יש אחלה עירוב. טוב, בואי נעשה, נמשיך הלאה. שקוע, תודה רבה. אז אשתו של הבעל לוין אמרה,
זה ההבדל בין הספרדים לבין האשכנזים. לכן כאן מסיים הספרדים ידעו. הרב גלזר לוין, יש לו פשט אחר קצת בקטע הזה. תארו לעצמכם. בעל מרוקאי שואל אשתו, מדוע? הנה, רק דיברת על מרוקאים. כבר נסברים דברים שמה. תגיד, מדוע את הולכת? לא חודש? אפילו סבת? ואז אשתו אומרת לו, ואתה אומר, סלום! כאן מסיימים הספרדים. פה היא סיימה את הקטע שלה של החיים. אשכנזים יותר עדינים, למה אמרתי שלום, שמה אולי חיבבתני או ליבבתני, או אולי תבלינים באוכל לא סמתני, משהו כזה. רחמו אליסה. עד כאן, רזת הספרדיה ואשכנזיה. עד לכן אני אומר, רבו יסתם, תקשיבו, אחרי כל החרדות הנהל, תשמעו עכשיו בתבורת. למה דוד המלך שמח במילה? כיוון שנכנס לבית מרחץ, היה לו הרבה מצוות חוץ במילה, כמו שאמרנו. כל המצוות שאדם עושה, יש בזה גם נגיעס. נגיעס. מניע תפילין, שמע, אני מניע תפילין. כי אם אתה לא, אבא, הנחתי, אבא, הנחתי, אבא, תראה, הנחתי. בבין הזמנים. תראה, אבא, הנה, בבקשה, הנחתי, הנחתי. שבת, שבת, הוא מרגיש שבת, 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 אחי, שבת, שבת. לומד תורה, אבא, למדתי. עזוב שהוא למד משכן שילה, למדתי. מצווה אחת היא ודאי לשם שמיים. שהיית ילד קטן ועשו רבית מילה, ברור שלא עשית כאן לשם הגאווה או משהו כזה. הייתה המצווה אחת לשמה. אמר דוד המלך, שנכנס לבית מרחץ, ראה אותו ערום מהמצוות. מה הכוונה? יכול להיות שעשיתי מצוות, אבל יש הרבה נגיעס במצוות. חיפש מצווה אחת שאין שום נגיעס! נזכר במילה, סס אנוכי על אמותיה כי מוצא שלל רב! זה שלל, אבל לא סתם שלל, זה שלל רב, מושלם השלל הזה. למה? כי הוא נטל השם שמיים. זה יפה, זה יפה. שגני אבינו מתוק, תודה, נשמה, בני אבינו מפרגן לי, אמרה איזה מתוק, איזה נשמה, איזה נשמה. אשתך תהיה, תהנה ממך, בני אבינו, אתה כל מיני מפרגן, איזה מתוק. כן, אני חושב ירוד השם, חבל, תוקיע את אלה. אחי, הכל מהשמיים, אני מאמין במונה של הכל מהשמיים. בוא נראה אותך מתעסק איתי, אבל חבל חבל, אז מה? תוקיע את אלה, אלה הכי מסוכנים. אחי, הכל באמונה, כל אמונה. שבת אחד הרכב זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא אחי. אני מסתדר איתו, אתה יודע, אחי אני מפחד מהקדע האלה, מהדברים הקיצוניים. עד כאן רבו יסה. ברית זה מצווה שלך? אה? ברית זה מצווה עליך? היא עליך, היא זה שלך עליך, כן. כן, כן. יש לך, אבל בוא אומר שיש מצווה עליו ולמול והמצווה לבין לי. להיות נימול, זה כן, הוא מביא שם תוסף בכתובה במכות, כן. מי שם לא עשה את זה מידיעה. אפילו אחי, אפילו אחי, כבר, זה, רצה הקודש ברוך הוא לזעקות את ישראל. כשהבן נהיה בגיל 13, אז הוא חוקר, האם הוא אחד על עבדים של אבא, אם לא מעלו אותו? אם לא מעלו עליו? אם לא מעלו אותו? כן, כן, ביט את זה, יש הרי דגל. מי שאומרת, חייבת על אמון לבנו, ואם לא מעלו... מה לא, הבייס דין, אם לא? כן, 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 מה זה? איך, איך? כן, ואחרי הכל זה וורט, כן, כאילו, הקטע של ה... טוב, יפה מאוד. זה חסיד לשמר. אתה יודע, זה מסכים משהו עכשיו הרבה, אלבואים. הייתי והלכתי לכם אבלים. ואתה יודע, אני באתי לכם, ואומר וורד ועוד וורד, ואומר להבל. היה שם איזה ראש 61, חשוב מאוד. אז אני אומר, גלזר, בוא נהננו מהוורדים, אבל אין איזה וורד שהוא יהיה גם בפשט? זה הכל וורדים כאלה, אין איזה משהו כאלה, באמת גם פשוט, פשט, פשוט, פשוט. זה הוורד גם שיסתדר באמת, כאילו, בלי איזה קלייש, בפשט גם. טוב, יפה מאוד. עד כאן רבותיי, עד כאן הקיצה שקיבלתי ממנו, אבל בעזרת השם נורך, פות חזון למועד. יש עוד. לא, למה זה? לא מסדר. אנחנו עוזרים עליו. מי אני בכלל? למה חכה? אזרחי ישראל, עד כאן, עד כאן הקטע שלנו. סעס אנוכי על מרדיך, מה שאלנו? מה העניין במילה? בואו נעזור על השאלות שלנו. הבאנו כמה תירוצים יפים ככה, מה שנקרא, לסבר את האוזן, זה לא הנושא בכלל. שאלנו שאלה ראשונה, מה נסגר עם בלעם? הולך, לא הולך, רוצה ללכת, לא רוצה ללכת, צד אחד קודש קודשים, צד שני השם ישמור ויציל. אלוקים לא תלך, פתאום אל תלך, פתאום תלך. מה נסגר כביכול? כביכול, כביכול, מה קורה? מה קורה? מה קורה שם למעלה? כביכול. שאלה שנייה, שבע ברוכס, מה שאלנו? מה שאלנו?
למה זה בהתחלה? הבאנו תירוץ יפה, שתי תירוצים, אחד על פי הפשט ואחד על פי רבי אלופיאן, זוכרים, נכון? שאלנו שאלה שלישית, למה ברית מילה? סעס אנוכי על בדרך כל מצוות שקיבלו בשמחה, המקבלים בשמחה, ברית מילה בשמחה, למה דווקא ברית מילה בשמחה? שאלנו, הבאנו תירוצים יפים, דוד המלך, שם שמיים וכו', סגור, חומר מובן לכולם, סיכום, מסכם, סיכום קצר. רבי ישראל, עד כאן רזדי וכו', יש לי עוד שאלה, לא רוצה לסבך יותר מדי, אני רוצה, אה? מה זה? כן, כן, למה דווקא ברית מילה? למה לא כל מצוות? כן, הרי כל מצוות שקיבלו לסורה, כן, כתוב כל. למה דווקא נתפסו על מילה? כתוב כל, זה אותה שאלה. כן, לא, לא התכוונתי לכל המצוות. כל המצוות שהעם ישראל קיבל בשמחה, האדם בשמחה. אז למה דווקא נתפס ברית מילה? זו הייתה השאלה שלי. כן, זה לא שתי שאלות, שאלה אחת. טוב, סגור. רבי ישראל, אני רוצה לחזור על היסוד שאמרתי. בליל שבת האחרון, שם הארכתי, דיברתי שעה ועשרים רק על היסוד הזה. בטיש, אבל זה חשוב מאוד, רציתי גם שישמעו את זה כאן וגם בלוויין. אני אעשה את זה קצר, כבר אני אעשה את זה בשתי דקות, שתיים, שלוש דקות, ועושים פה כמה כל מיני פרטים ודברים חשובים. אבל צריכים לדעת, שעכשיו אתם יודעים, זה זמן של מבחן לישיבות. מבחן של ישיבות. ואתם יודעים, עכשיו זה זמן שמצד אחד יש בחורים שאצלם הכל עובר גלט. הכל עובר גלט, כשם שנכנס לישיבה קטנה, כאן נכנס לישיבה גדולה, וכאן כבר נכנס לתלמוד תורה, ויש כאלה כל כמה שנים מזכירים לו שאבא שלו לא אברך, ואמא שלו גם לא בדיוק ישיבשר, ואחותו גם לא בדיוק בדרך, וגם הסבא שלו מתפלל עם סידור יותר מדי ספרדי, יותר מדי. תפסו אותו קרא פתח אליהו, השם ישמו, חשוד על בעלי בתיש, אפילו ראו אותו פעם קורא קורבנות, רחמנא ליצלן. היי, כתוב בשולחן ערוך, בסדר. הראשון לציון תמיד מדבר על כל אלה שרוצים להגיד שחומרות וזה, אומר כאילו, מרן השולחן ערוך לא היה ישיבש. כן, לא ישיבש, כאילו מרן לא היה ישיבש, מרן, הרמב״ם לא ישיבש. זה ישיבש, כן, זה קטע, זה חזק. קראו להם? אה? זה סיפור ידוע, כן, שזה ראשי אחד עלה למעלה בשמיים. אז אמרו לו, תגיד דבר תאיר, אבל אני אגיד, זה כתוב ברמב"ם. מישהו דפק לו, אמר לו, הלו, מחילה, זה לא הפשט ברמב"ם. אמר לו, מי כבודו? אמר לו, אני רבי משה בן מימון. אמר לו, אה, מה פרנק מבין ברמב"ם? אופן פרנק, היי זה הרמב״ם, בסדר, פרנק, טוב, רבוי זה, שימו לב, אני הולך להנחית פה עכשיו פצצה, תקשיבו טוב, ותיקחו את זה עדין, כן, שלא יהיה בלגן, שלא יבוא, יוצא מתקן, וחס וחלילה מקלקל, אז לכן חשוב עכשיו, מי שיושב עכשיו, יושב עד הסוף של החלק הזה, זה 10 דקות, אנחנו צריכים לסיים ב-1:20 היום, בלי נדר, התחלנו קצת מאוחר, בגלל שהיה קצת בלגן, 1:20 בלי נדר, בלי נדר, סיום, גג 1:30 בלי נדר. לא, לא, לא צריכים ללכת יותר מדי. ראיתי, אמרתי לכם, רבי שפע חיים מצאנז, שמי שבא לטיש של האדמו"ר ואחרי זה לא מגיע, לא קם לקרישווה, לא קיבל כלום. לא קיבל כלום, לא עשה כלום. הרבי מתולדת אהרון, אם בחור ישיבה מפספס קריאת שמע מגן אברהם, אולי מסכים שהבחור הזה יהיה משמש אותו בשום קצת באופן. בחור שמפספס קריאת שמע, פעם אחת מספיק, קריאת שמע. הוא לא יהיה לו אויס בוחר, יש להם איזה אויס בוחר, שהבחור לא יתקרב אליי, לא רוצה על אדם שפספס קריאת שמע פעם אחת בחיים שלו, לא רוצה. השם ירחם עלינו, רחמנא ליצלן. הולכים לישון, בלי עול, מתי אתה קם? לא יודע, נראה, נראה. להעיר אותך, אמא, אל תדרכי. אבא הלך לתפילה, חזר, סיים דף יומי, גמרא יומית, משנה יומית, הלכה יומית, ארוחה יומית, והבן עדיין השתבח שמולד. בנחירה היומית שלא נגמרת, באה לנגריה לדוד. טוב, רבי ישראל, תקשיבו טוב עכשיו, זה קשור להכל. הרב ישעיהו, להכניס פה את המסר חזק, וסייעתא דשמיא פה, כי ייכנס פה יסוד גדול. אולי לפני כן, סיפור ידוע, ראש ישיבה אחד שעשה טרמפ, מסכן, מיהיה לי שהוא גלולי, ונתקע שם בדרך. משהו כבר המשכנתה של הבית של השלישי של הילדה. קיצור, עצר טרמפ.
עכשיו זה בעל תשוב אחד, רואה רב שישי, ואומר, לא נעים לי. פעם היה וספה עם סירה, אתם זוכרים את הווספה עם סירה? זוכרים את זה עם הסירה או לא, זוכרים? לא יודע, אני בתור ילד זוכר את זה. והרב עוצר, אתם יודעים, רב יש לו קרס כזה, אתה יודע, הניבה מגיעה את חצי הבטן, אתה יודע, הדגל בחצי התורן. וככה עוצר דרם, דרמבן, זה דרמבן. עוצר דרמבן. הבעל תשובה, אתה יודע, הבעל תשובה, הרב, באמא שלי, הרב, באמא שלי על הכתפיים לוקח אותך רבנו, אם לא, הדבס פעדות, לא ידעתי, באמא שלי, באורגינל, בטלט, באוסול. עכשיו אמרו לו, ווסין אוסול. ומה קרה לאמא שלך? מה קרה לאמא? כמו שאתה מזכיר, מה קרה? ברוכה, ברוכה, אולי הזכרה? אמרו לו, הרב, זה מושג. אמר לו, צריך להגיע לשיעור, אמר לו, הרב, לא נעים, הייתי מעלה אותך, אבל זה לא נעים שהראשי יעלה בסירה, וגם הבטן לא תיכנס לכם במונה. אמר לו, יהיה בסדר, זה דבר. שטאסי! אמר לו, טוב, הרב ייכנס. הרי דפרק. קיפל אותו מתחת לראש שמה. אתה רואה את הראש שלו, נכנס ככה לסירה. נכנס לסירה! וואי, וואי, וואי. טוב, רבו יסיים, והוא נוהג, אומר הרב, סליחה שככה באמת לקחתי ראשי וככה, ממש סליחה. אמר, זה בסדר, אני בכלל, כלום, כל המעלה תהירים. מה יש לי בעולם הזה? זה נטו תופל לטסלה, אלא שימו לב, הוא לוקח את הרב, אומר לרב אתה מהר? אומר לו כן, אפשר אני מהר מאוד. הוא נותן, הגיעו לרמזור, הוא רואה את הרב כחול. אמר לו נעים, מה קרה לך? בטח הוא נבהל מהמהירות. לוקח עם אלה, הוא רואה את האף צהוב. אמר, יבוא, יבוא, אולי, יש איזה תחנה, הוא רצה לעצור, הוא רואה את הרב מחליף צבעים, קחו לו מים, מסיע, יום, מה קרה לו? הוא עצר, עצר, אומר לרב מקום שעושה לך, הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, שתהיה בריא, אין תחתית בסירה, אני כל הדרך רץ. העובדי הרוששי ויצר הזה, הניבה חזרה למקום, השתבח שמולד, כוחותינו שבו בשלום. אין תחתית! אין תחתית! וואי וואי, תחתית, תחתית. אני אגיד לכם, איך נזכרתי בזה? עכשיו הייתי בסמינר, אמרתי לכם בדבריה, סמינר של צוהר, של בלז, של מתחזקות. ה-250 מנות שאמרתי לכם שם היו. דיברתי איתם על זה, זו הייתה השיחה שלהם. אמרתי להם, חבר'ה, אמרתי לו, זה בנות סמינר שירדו וחילוניות שמתחזקות, ביחד. אמרתי, העולם הזה מציע תחתית, יש יסוד. יש יסוד. חבר'ה, אני רוצה להסביר מה אני אומר כאן. יש אחד בעולם, יכול להסביר לי, תשמע, האייפון זה טוב. שימו לב, הוא יכול להגיד לי, יאללה רבנים, שגים את השכל. יאללה, יאללה, אין לי שום בעיה. שום בעיה. כמו שאמר לי, תראה! יש בזה דברים טובים, דברים רעים, אתה בוחר, אתה בוחר! ואז מה אני אומר לו? ספר לנו מה אתה בחרת. שחקת שנייה לפני הזמן. תגיד ברוך שם כבוד מוקדור למדת. תסתכל שמענו אחרי שבאף סיבה. ספר מה בחרת אתה, יחום דול. גם הבחורים שמשחקים אותה, יאללה, תפסיק עם השניות. יש את הבחורים, אתה יודע, זה הבעיה בדור שלנו. זה מכשיר, באמת המכשיר זה הבעיה. תלמדו לחנך! כי אתם בחורים אלה שהם נגד המערכת. יאללה! כרם חנכים! אתה יודע מה? בסדר. בוא נגיד שאני מטומטם. בוא נגיד, מרחת עלי חומוס, טחינה, אבוקדו, על מצה אננס. כמו הצימס של האשכנזים. גזר,
אננס וצימוקים. מי חיבר ביניהם? בוא תגיד לי מי חיבר. והם חולים על זה. מה, אתה עושה צחוק? אני ראיתי רב אחד כותב באמת. הוא אומר, אני לא יודע, כשאני לוקח כפית בפה של צימס, אני מאבד עולם הבא. ספרדי אומר, בשביל זה יש לך גן עדן, אני יודע. איזה תיקון עברת, מה אתה מדבר? אננס, צימוקים וגזר. מי חיבר ביניהם? זה נטו לשבור את התאווה. בואי זה, בוא נגיד מרחת עליי אננס, טחינה וחומוס, יאללה. תגיד לי רגע, יש לך אתה איזה בסיס? אתה יכול להביא לי, יש לך איזה משהו טוב, אתה יכול להגיד לי אידיאל באייפון? איזה אידיאל, איזה... אין בעיה, רבנים לא יודעים מה אמורים, יאללה, אז כן יאמרו לבא להגיד, שמענו עליך. שמענו עליך. בוא, תן לי תובנה לחיים. תן לי דרך חיים, אז ראה. טוב, יש פיצה פנים, הם חואר. דיברת עד עכשיו בביטחון. המספרת בדרך. שבוע שעבר רק המספרת, אני לא מזמין את זה, זה לא נשים על כפתור. זה אינסטינקט. זה בא לי מרב חיים, רביבו. תגיד לי, חתיכת חונדול, דיברת על ביטחון, מה הבעיה בזה? אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה. מה טוב בזה? תן לי טוב, תן לי אידיאל. אני רוצה שתוכיח לי שבן אדם שנמצא בטלפון 8 שעות קרה. שזה טוב. תן לי תובנה. תשמע, אתה נהיה מפגר בגדלות. אתה לא סתם מטומטם, אתה מטומטם בעיון. אתה לא מטומטם שטחי, אתה ממש דפוק על כל הראש. תן לי איזה דרך, סלול לי איזה נתיב, איזה תחתית! הרבו ישראל, ועכשיו כשבאתי לשם, אז יש שם אחד, רב שמיר, וינד, הוא צדיק יסוד עולם, אחד בעלמת בבא אני קורא לו. הוא כל כולו קירוב לעם ישראל. אז הוא אמר לבנות, תקשיבו טוב חבר'ה, תקשיבו טוב. הייתה לי רק שעה, כי מיירתי לפה. אז לא לדבר פה מילה, להקשיב כל השעה. ואז דיברתי. ואז הוא אמר להם, שבעזרת השם יתברך בסוף הסמינר, והוא רוצה שבת, הוא עושה פה קבלו, שישברו פה את המכשירים. קיצור רבי ישראל, אני מקווה מאוד שכבר עכשיו יש כאלה ששברו את המכשיר, תשמעו מה קרה שם. היה עניינים וכולי, ואז קלטתי שיש ככה, יש הקשבה, ואז סיפרתי, שדיברתי, בוא תגיד לי בבקשה, מה טוב בזה? מה טוב בזה? כן, ודרך אגב, זה כנ"ל, ובהרבה יותר לבנות גם, שבנות אומרים, יאללה, חופרים לנו מה השטויות האלה, יאללה. מה יש בזה? רגע, למה את משחקת את התמימה? מה, את לא יודעת שאם יש לך סמארטפון, גם מי שתקבלי זה גם יהיה סמארטפוניסט? מה נראה לך שתקבלי את הנכד של רב חיים קניבסקי? מה נראה לך? אם את לא יודעת סמארטפון, תקבלי מישהו גם מהאפליקציה. יבוא לך אחד גם, איך אני אומר, מנסיים צמודות. קפיצות כאלה חמוד וחמוד. זה יפה, זה כאילו, אתה יודע, זה ממש יפה. זה טייץ יפה. רבותיי. למה התמימות הזאת? כן, אין בזה שום בעיה. נו, והלאה, מה הלאה? נו, ומה הלאה? יש תחתית, יש לך תחתית לבסיס שלך? יש יסוד? אין פה יסוד, אין פה כלום, אין פה יסוד. אין בסיס לדברים. אתה יודע, בדרך כלל בסמינרים שמתווכחים, מי אמר שיש עולם הבא? מי אמר שאין? אין, יש לך ראיות שאין? תביא לי ראיות שאין. אנחנו צריכים ראיות? כל העולם, כל העולם, באו היהודים מכל הגלויות. עם אותם תפילין, עם אותה טלית. סתם זה הגיע. מאלג'יר, מתוניס, מפרס, באפגניסטן, מקזחסטן, מבוכרה, מדושנבה. הביאו, לא הביאו תפילין בצורת כבש. כבש לבד. הכל בכתב מיד השם עלי הזכיר. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני אדון השם ולא יחמוד איש את ארצך. חבר'ה, אתם יודעים מה כתוב כאן? אתם יודעים מה כתוב כאן? אתם יודעים מה זה? אני סיפרתי לכם שהיה לנו גנב אצלנו בשכונה ואני הייתי צריך להספיד אותו. הוא נפטר. ולא ידעתי איך להספיד. הוא אומר, נקבל, נשמע דברי הספד, הרב גלזר.
לא יודע מה אני יכול להגיד, אוי מוריי ורבותיי, איך היה לוקח הכל בקלות, איך היה פותח שערים בתבונה, לא הלך 400 בלי נטילה, הגנב. אתם יודעים מה זה? הוא היה יודע מי יוצא שבת, מי יוצא יום ראשון. היה יודע הכל. היה לו כבר כרטיס ביקור. מחפש שינוי בחיים. ניפגש בשמחות. אתה בשמחה, אני בבית שלך. אתה בסממניך ואני בכבודי. איך התורה יכולה להבטיח שכל עם ישראל עולים לרגל, ואף אחד לא נכנס גנב לבית לגנוב לך אפילו גרגיר של חילבה. אפילו לא, גרגיר אחד. מה אתה אומר על זה? דבר ברור. חברים, הקשבתם או לא הקשבתם? בקוראן יש כזאת הבטחה? בברית החדשה יש כזאת? אתם יודעים כמה סתירות יש בקוראן בברית החדשה? והם עצמם אומרים, זה תנ"ך. עם מוספות שאלוקים עזב את עם ישראל ועבר לישו, כן, נכון. וגם לערבים, מאוד אוהב אותם, הם גם אינטליגנטים, חבל על הזמן. אה, שאלה בכלל, אינטליגנציה. חבל על הזמן. סיפרתי לכם שהם עלו לאוטובוס שתי קומות. היה שני אחים, אחמד וסלים, עלו ביחד לאוטובוס שתי קומות. אחמד עלה למעלה, סלים למטה. אחמד למטה מתקשר לסלים למעלה. לא משנה, סלים למטה מתקשר לאחמד למעלה. אמר לו, אחמד, איך באוטובוס? הוא אומר, בסדר, וואלה, איך אצלך למטה? הוא אומר, האמת, יש בגגים. יש מלא בגגים. אמר לו, וואלה, אצלך מלמעלה, מה קורה? הוא אומר, אצלנו בכלל הנהג לא הגיע. לנו יש ראיות, יש לנו תחתית. יש לנו תחתית, חביבי. מכאן, תעשה, מכאן, תעשה. עשו דורות, דורי דורות. דורי דורות, בן איש חי, עולים למעלה, עולים למעלה. מגיעים, בן איש חי, עולים למעלה. יש לך רבקי ואיגר, יש לך מפרח, חפץ חיים, רבקי ואיגר. יש ראשונים, אחרונים, וכל דברי תורה, הכל מדויק. מי יש תורה שבעל פה? איזה... מה דיברנו? מה דיברנו שלא מדברים? תורה שבעל פה מדויקת, יש ספר יפהפה של הרב אהרון לוי. אתם מכירים את הרב אהרון לוי מערכים? לא רק מערכים, כל הארץ. אתם יודעים, יש מרצים שהם גאונים. ויש מרצה אחד שאני קורא לו מנתח ראש, זה הרב אהרון לוי. הוא מנתח ראש, הוא פותח את הסוגיות חביבי אחת לאחת. אבל אתה טוען שלא... אז טוב, חילונים וחילונים, אבל בוא נגיד בחור שקשה לו עם המסגרת, יאללה, אין בעיה, מה, יאללה, אז מכסה את צמודות, בוא תגיד לי מה טוב מכסה את צמודות. לא, זה יפה. מה, זה לא יפה? תראה איזה יופי. אתה גם רוקד בחתונה לבין יומין, ונקרא, זה יפה. זה מאוד יפה. זה לא יפה ללכת כמו פסטל בבר, זה יפה. מה, זה מאוד יפה. וחולצה פתוחה עם פתוח קו... אהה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 ה יפה, כי אם אתם עושים פאור, פתאום איזה פנס מאחורה, איזה מגן דוד, מקדימה. תגיד לי, מה אתה, אחרי אשפוז יום? מה, לא הספיק לך המינון של הכדורים? תגיד לי, מי שחרר אותך מהבית חולים משוגע לחולי נפש? מה זה הדיספורט הזאת? תיקח את הכדורים, יא משוגע! רבותיי, בוא ספר לי מה טוב שם. טוב, ראיתי, בדרך כלל אנחנו לא עושים את זה כבר על התחלת הסמינר, בסך הכל אני בין המרצים הראשונים, יש להם שבת שלמה לעבור. אבל כבר סיפרתי להם את הסיפור עם קרולינה. סיפרתי לכם את הסיפור עם קרולינה? סיפרתי לכם את הסיפור עם קרולינה. זוכרים, נכון? שהייתי בסמינר, בליל שבת, ואחת צעקה שהייתה צרודה, זוכרים את זה, נכון? חבר'ה, מה זה? לא זוכרים. שלוש דקות על השעון, בלי נדר. אפילו פחות. זריז, זריז. הייתי בסמינר, ליל שבת, הרב פורטל, ידיד נפשי ואהובי, הרב לסרי, ידיד נפשי ואהובי, שאתם מכירים, שאני אשמור אתכם. לעד ולעולמי עולמים. וידידכם הנאמן, הרב גלזר, השם ישמור אותו. אני הייתי ראשון, דרשתי, זה היה בחורף, 9-10. השני היה הרב לסרי, מ-10-11. השלישי היה הרב פורטל, מ-11-12. 12 בלילה, שלושתנו על הבמה, שאלות ותשובות.
וזה היה פתאום קבוצה של הסמכות, חבר'ה. אני נזכר בזה, אני נהיה צמא. הם תקפו בשאלות, הרבנים כבר יפים, אתה יודע, זה חורף, אין זמן לנוח צהריים. עד שנסענו שם, זה ערד, ערד, סוף העולם, סוף האטלס. הרבנים כבר יפים, הרב לסרי התחיל לספר בדיחות בלי שום קשר לכלום. אין קשר לכלום. שם ישמור אתכם. הייתה גבר אחד אמר לאשתו, כפרה עלייך. איך אני אוהב את העיניים שלך, בפרט את העין הגדולה. אומרים לו, הרב, זה לא קשור. הוא אומר, לא, רציתי לשמח את הרב גלזר, השם ישמור אותו. אבל מה זה קשור לסמינר עכשיו? שואלים את השאלות, הוא לא עונה. שלוש בלילה היה. והרב פורטל גם מסכן לא הרגיש טוב, היה מזיע כולו, וזה כמו שאני מניעה טועלת ככה, זה. והיחיד שהיה ערני. זה המטומטם, מי שמפגר לא עייף בדרך כלל, כן? הרב גלזר, חייב להיות ער. גם הם היו ערניים, אבל אתה הרב לסי כבר התעייף, תהרגו אותו, שניהו שאלות. טוב, בקיצור חבר'ה, עכשיו הן תוקפות, זה שאלות ותשובות והן תוקפות, יאללה, כל הדתיים, הייתי בסמינר, ככה מתנהגים, עכשיו אסור לנו לתקוף, כי הם ספרו ציבורים קשים, שזרקו אותם לסמינר ולא רצו להחזיר אותה, ואמרו לה ככה, ובגלל שהיא חזרה ככה, וזה, ואני עכשיו ברחוב, יותר טוב להם, זה על הראש שלהם, זה על הגף שלהם, זה על הצבא, זה על הגף שלהם, טוב. אחרי ישראל. שפשפת שמשיותיי, טרם הביט בחבריי, חבריי לסיעה, שאני כל הזמן מסיע אותם לכיוון אחר, עושה מה שבא לי. טוב, אחרי ישראל, אני משאיר את זה פה בינתיים, בסדר? ליד הצורך. קיצור, והן תוקפות, חבר'ה, והחבר'ה היפים, באמת היה עייפות. האמת, אני גם כבר הייתי עייף, גם. אבל אני יש לי קטע שאני, מעצבן אותי, זה, צועקות וזה לא אמת. למה זה לא אמת? כי הם, למה באתי לסמינר? דרך אגב, למה הם באו לסמינר? אני אגיד לכם למה הם באו לסמינר. כל מטלץ מקבל פיצוץ. ובגיל 16-17 עוזבת לשמר, יאללה, יאללה. יאללה הרבנים האלה, יאללה, אני פורץ לעולם הגדול, ואז אני אשליח פיצה. אחרי זה עובר לשוארמה, ואז הוא עונה לטלפונים בשוארמה, כמו שאני אומר, ואז הוא מרגיש כמו נתניהו בקבינט, כן אזרחי ישראל, מה לשים ברפה, אמבה, בחירה נכונה. חצילים ואיך הוא להצביע. אבל אתם יודעים מה קורה לו בסוף? הוא קולט שהוא סודני. עובדים עליו, בוא נפתח עסק ביחד של מה? של דינמיות. ואז מישהו סוחר לו רכב, ואז הוא נוסע ברכב, אתה מרגיש שזה, לחזור לחיים ולראות דודו, טילנננה. ואז מישהו לידו, מה אתה מסתכל? רק הוא יוצא. לא התכוונתי אליך חבר, דיברתי עם העמוד. הם פחדנים ככה, חבל על הזמן. כל זה רוח וצלצולים. רבותיי, שנה, שנה וחצי, שנתיים, הם מקבלים את הוונטין, טרכטין, דשפיצין, דברקיין, דפנים, דטרכטין, דבעבוע, בוין, דפייטין, דברוסטין, דטרכטין, דגיחין, דאף, אין דקפה, אין דפייס, אין דטרכטין, דנוגרה, אין דקרכטין, דמרפק, אין דטריך, אין דשפיצין, דמספרת, אין דגולגולת, אין דטרכטין, דבורט. הם מקבלים את הפצצה, ממי? מעצמם, מהרחוב, הם מגלים שהם מפסים, והם רואים את כל הבחורים שנשארו בישיבה, מתחתנים, ומתעלים, ומקימים בית, ויש להם גם בית, וגם לאט לאט דירה, לאט הם מתקדמים, ויוריד את האבריחים השמינים כל יום, יום יום הולכים, ועכשיו הוסיפו לנו במשכורת, ועוד מעט, עוד מעט בכלל, אנחנו, המטרה שלנו לקחת את כל הכסף של המדינה, כל הכסף, אני רוצה לדבר ברור כאן, חבר'ה, אזרחי ישראל, שתבינו טוב, חבר'ה, כן, עד שלא ניקח את כל הכסף, לא נירגע, תבינו את זה טוב, תפגינו עד מחר. אנחנו לא רוצים צמיגים, רוצים את הכסף שלכם. רבותיי, ואז הוא הולך לבד, אתה רואה אותו בבית עם עצמו, בדד.
נננה ננה ננה ננה. אותו גמור. הולך ברחוב, אין לי יום אוויר, אין לי לילה. שומע שירים שם, רב עופר לייבי. מקמד עד דרבי תשובה. דיכאון. מה אתך? קם בארבע בבוקר. אחרי שהוא גלש עד שלוש לפנות בוקר. קם בארבע, מה עדיין? יושן עד ארבע אחרי צהריים, לא מתקלח גם. מרוב שהם גולשים, הם לא מתקלחים, יש להם ריח של בית צ'כי של חולדה. הם כל היום גולשים, יש כאלה יושנים עם טיטול. שלא יפריע לו בגלישה. בן אדם בן 14, הם מסתובבים עם פמפרס. שלא יפריע לו לגלוש, החונדול הזה, האפס הזה, האפס אפסים. ואז הוא מקבל את השפיץ ואת הבומבה. רבותיי, אז בגלל זה הבנות האלה באות לסמינר, הן לא אומרות לנו למה, מה ככה, מה צריך לעשות? הרי את אמרת שזה שטויות, ויאללה. הן באות לסמינר כי יושב להם משהו, איך אומרים ביידיש? על האלבי, על האלבי, יושב להם, על הלב. ואז הן תוקפות, למה? ההגנה הכי טובה זה התקפה. תוקפות, ברב לסי, שם ישמור אתכם. זה לא בדיוק כמו שאת אומרת, גברת. טוב, ראיתי שהעסק כבר נהיה... גידי שגם הם, עכשיו רובם היו צרודות, הם צעקו כל הלילה. מיום חמישי צעקות, זה ליל שבת שלוש בלילה. צרודות. עד שאמרתי, אני חייב פה לעשות משהו. נעמדתי, אתם יודעים, שלוש בלילה פתאום איזה קומר עומד כזה כזה. בלי זקן הם נבלו, אתה יודע, בלי זקן זה מפחיד באמצע הלילה. אמרתי, עכשיו, עשיתי כל דבר, עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. אמרתי, אתם צעקתם. חרב לסר אומר, ברברה, מברברת, מברברת. גברת ברברה, פטפט. שם ישמור אתכם. אמרתי להם, מה שאמרתי לכם ולהם ולהם. אמרתי להם, אני רוצה, אתם צעקתם, יישר כוח. אני רוצה, אחת מכם שיושבת כאן מוכנה להתחתן עם בחור שיש לו סמארטפון? ואמרתי לכם, לפני כן התייעצתי עם עצמי, אתם יודעים, אני התייעץ עם עצמי לפני כן המון, יש לי הרבה שיחות עם עצמי. למה? אם אחת אומרת לי כן, אין לי בעיה, הלך לי לתרגיל. אז תלמדתי כזה פיסטוק חלבי. אז לפני כן אני התייעץ עם עצמי, אמרתי לכם, היה פעם איזה ערבי אחד, בא לרופא, אמר לו, וואלה דוקטור, אני יש לי בעיה, אני מדבר על עצמי. אמר לרופא, זה בסדר, אחמד, אני גם מדבר עם עצמי. אני גם דוקטור זמבולוביץ' גם מדבר עם עצמי. אמר לו, וואלה דוקטור, אני גם לפעמים מתייעץ עם עצמי. אמר, זה בסדר, אני גם מתייעץ עם עצמי. אמר לו, כן, אתה מתייעץ עם רופא, אני מתייעץ עם ערבי, זה לא אותו דבר, אתה יודע, זה כן. יש לו עולמות? השעון הזה יותר מדי, הוא נכלך יותר מדי מהעבר. אני גונב לכם שבע דקות. כאילו אחרי שזה יגיע לחצי, שבע דקות אני גונב. בסדר? אתם רציתם את הקרולינה, אז אני מריץ את זה מהר. אז קמתי, אחת כאן מוכנה להתחתן עם אחד שיש לו סמארטפון? נהיה שקט, ואני רוקד. פוסוך דור, אבלש דור, פתאום מנתה לי איזה אחת לאסוף צרודה. כן, לא, אני מוכנה! אני מוכנה. מה הבעיה, אני כסמר דור, אני מוכנה! אמרתי, אז אתה מדבר עליך! איזה קול של דיבוק. הרסה לי את הקול. עכשיו תוך כדי, אמרתי, מה אני אומר לה עכשיו? איזה בחר, זה מפחיד. פתאום ירד לי קרולינה, אמרתי, זה הזמן. אמרתי, הבנתי אותה. אמרתי, כן, מה? פשוט תמיד, הבנתי אותה, אמרתי לה. אמרתי, את מכירה את הסיפור על קרולינה? מי זה קרולינה? אמרתי, מעכשיו את לא מדברת. שימו לב טוב. היה אחד, סיפור ידוע. נולדה לו בת, אשתו רצה לקרוא לבת, הוא רצה לקרוא לבת אסתר, רות, שרה, אביגיל, מיכאיל, אבישג, אביטל, רויטל. אה? איך? כל זה אותו שם כאילו? אה, כל זה שם אחד, חייב. יפה מאוד.
שמות מהתנך. קרוקסיטל. כן. אשתו אמרה, לא, אני רוצה לקרוא על שם סבתא של דודה שלי, קרולינה. מה, מה? זה שם של חיידק. זה שם של אנטיביוטיקה. אמר לו, אני אוהב את השם הזה. אמר, אין לי בעיה אפילו שמות חילוניים. לי, מי, מאיה, פפאיה, גאיה, תנשמת, זמזום, לטעה ותראה. לחומת. לא קרולינה. אמר לה, לא יהיה קרולינה. יהיה, לא יהיה, יהיה, לא יהיה, יהיה. בסוף הוא לא היה בבית. הלך לרב, אמר לו הרב. מה אני עושה איתה כבוד רב? בבא ג'ונה, התפלל בבורא עולם, לוקח אותה ממני. באליגנטיות. אין אותי כוח סעד, דם חול, דם חול בראש, והפך מכולם, די! בסה נימונה סה. טוב. אמר לו הרב, יש לי יצא בשבילך. תהיה קלאסה. תלמד את ה-LG. תהיה קלאסה. אמר לו, אומר, אתה צריך להגיד לאשתך שבשידוכים לפני שהכרת אותה, הכרת שידוך. וכי זה התקדם לחתונה. וקראו לה שידוך קרולינה. ואתה תראה שאשתך יותר לא תרצה קרולינה. אמר לו, בונה הרב, אתה תותח. בונה, אתה הרב של הסמכות, רבנו. אמר לו, כן, תמורת סכום סמלי לישיבה, והוראת קבע, למוסדות, ומשהו קטן לנהג, וזה, ולמישהו לוקח. אמר לו הרב, עכשיו, באותו אברך, פעם שירק בתיאטרון, הוא בא לאשתו, עשה משחק, חבר'ה, הפקה. הפקה. אמר לאשתי יקרה, נשות ישראל. חשבנו ודיברנו, התייעצנו. אמר לאשתי יקרה, אני החלטתי שאני מתבטל אלייך. דיברתי עם הרב, הוחלט שאני מתבטל. בסדר, שיהיה קרולינה. הייתה לי בעיה, אבל לא משנה. משהו אישי, אני אעבור את זה. יהיה קשה! יהיה קשה! אתה יודעים, אישה לא מסוגלת שיש לה משהו שהיא לא יודעת. נכון, אמא לא מסוגלת, מה, מאיה, מה? מאיה, לא, לא משנה, מה, לא משנה. אז הוא אומר, תגיד, מאיה, אומר, לא משנה, אז בין, אני אעבור את זה לבד, אני דיברתי עם הרב. הוא אמר שזה יעבור, הוא מסיקח יום, יומיים, חודש, שנה, עכשיו, יעבור! לא, מה היה? אמר, לא קשור אליי. אמר, מה זה לא קשור אליי? הכל קשור אליי. איך הרב שח אמר? אתה שם את הטבעת על האצבע, פתאום זה עובר לצוואר. הכל קשור אליי, חביבי. אמר לה, זה לא קשור אליי, זה משהו מהעבר. מהעבר! תמיד ידעתי שאתה מסתיר משהו, חתיכת חונדול. אמר לה, עשבי זה קשור בכלל לשידוכים. שידוכים! בוא לכאן מושון שלא תעבוד עליו. מה היה? איפה הם היו? ומה הם דיברו? מה היה? אומר, אסביר, מה היה? אומר, אני אגיד לך את האמת, לא נעים לי, אבל... לפני שאת נפלתי על הראש, היה שידוך, באמת, צדקת עם שפה, באמת, לגבה מחוברת. טלטלית. כמו סקוטש. צדקת. מעשרת הבפלות. וכו, לשותה אקונומיקה. צדקת! לנקות את כל האבונות. ונפגשנו, פגישה ראשונה קליק. שנייה אגוזי, שלישית כיף כיף. ובסוף מעשה סטן נפריד בינינו ויבי... לא נעים. היא אומרת, כן, אבל מה זה קשור לסיטואציה? הוא אומר, אה, לא אמרתי לך. קראו לה... קרולינה, אבל הרב אמר שזה יעבור לי. אני פשוט לא רוצה להיזכר כל הזמן בקרולינה, עד שאני הרגשתי שאני יוצא ומשתחרר מהקשר הזה שהיה. אבל תפסיק לבכות. Look into my eyes and read my lips. שמע טוב, תסתכל לי בעיניים וקרא לי את השפתיים, יחונדול. בבית הזה
לא יהיה קרולינה. גם אין יותר קלמנטינה, דרך אגב. גם לא מרגרינה, ואני גם שובר את המנדולינה. והילדים לעולם לא יעלו על טרמבולינה. לילדה נקרא, רגע, לילדה נקרא יוסף חיים מבגדד. נגדל הזקן, נעשה חוויה מתקנת. תקשיב, רגע, שנייה, המסר. אמרתי לה, הבנתי, ואני, מה אתה שואל לקרולינה? אמרתי, לא הבנת? אישה לא מוכנה שבעלה יחשוב על מישהי אחרת. אישה מוכנה שבעלה יסתכל כל הזמן על מישהי אחרת? בחיים לא. רבותיי, תקשיבו טוב. אישה שלבעלה יש סמארטפון, הוא לא רואה קרולינה. הוא רואה קרולינות בכמויות. יותר מארגזים של קלמנטינות. קילו של קרולינות הוא רואה כל יום. האישה הכי מסכנה בעולם זה אחת שנפל בחלקה האפס הזה, הסמארטפוניסט הזה, הנקניק הזה, שאין לו ככה כוח להתמודד מול היצרה של הדמיון. יצרה של כולנו, אנחנו בני אדם, הולכים ברחוב, צריכים לשמור על העיניים. אבל להביא בכוח את היצרה אליך, ועוד להגיד, יאללה, מה שאתה יודע לב? מה, יש לך תחתית? יש לך מה להסביר? אין לך מה להסביר. תכף אני אסביר לכם איך זה עובד אצל בילם. רבותיי היקרים, תקשיבו טוב, ידידיי ואהוביי. הבחורה הזאת הכי מסכנה בעולם. הבן אדם, העיניים שלו, כמו שאמרתי לכם, שמי שנחשף למדיה, הוא לא, אין לו הנאה, לא מאשתו, לא מהילדים, לא מכלום, הוא התחתן. מרוב שהוא נחשף, המוח שלו נשרף לו המוח! גם שעושים תשובה, והתשובה מחפרת על הכל, בפרט אם הוא לומד חסידות, ככה, מה שנקרא, לבעור ליבו באהבת השם. אבל זו עבודה, חבר'ה. צריך פה תשובה אלה. המסכנה הזאת היא רואה. בעלה רואה כל יום כמה, הוא בא הביתה והעיניים שלו טובות, כמה שהיא תהיה יפה, לא תצליח להחזיק מעמד. איך כתוב שם? אישה יפה, זה וורד של הרב אליעזר בן דוד, איש קודש קודשים הוא היה. זכר צדיק לברכה. הוורד הבא שאני אגיד. אישה יפה בחיק ירא אלוקים תינתן. שואל הרב אליעזר בן דוד, מה? כאילו הפשט אומר ככה, אתה רוצה לדעת מי אישה יפה? מי שבעלה ירא שמיים. אתם יודעים, זה לא תמיד ככה, יש כאלה... שהוא ירא שמיים ואשתו גם נראה דירת שמיים. תאורה. תאורה. אתה מקבל פחד עדין. אתה שומר על העיניים הפחד שמא תיתקל בה. ממש פרוצס. בואי סך. אז מה אפשר? אתה רוצה לדעת מי אישה יפה? מי שבעלה ירא שמיים. תשובה פשוטה מאוד. יש אישה שהיא באמת יפה, יפה מאוד. נכדה של הלבוש היה יפה. אבל, בעלה מי, יש לו סמארטפון, וכל היום מסתכל, מזרח, מה ערב, למה לא, למה אתה, כל מסתכל תמונות. הוא ראה עוד 400 נשים חוץ ממנה, היא יכולה לעמוד מול 400 נשים שהוא ראה? היא תהיה הכי יפה בעולם, הוא לא מסתכל עליה אפילו, למה? הוא ראה 400 נשים חוץ ממנה. כמה שהיא תהיה יפה, היא לא יפה, אבל יש אחד שאשתו לא כזאת יפה, אבל הוא שומר על העיניים ברחוב. אז הוא כל אומרי בכולל, זקן גדול, זקן קטן, זקן עם זיפים, זקן עם קסקסים, זיפים, קסקסים, זקן צרפתי, צרפתי, זקן רגיל, פט עם פט, זקן שפם, מוסטאז', זקן צרפתי, זקן רגיל, זקן... הוא מגיע הביתה, רואה אשתו, אומר, יו, איזה יפה, בלי זקן. וואו! זה בתקווה שאין לה זקן, כן, מכאן אני כבר לא יכול לעזור, כן, יש גבול היכולות שלי, כן, אני יכול לעזור. אלא אם כן הוא ראה את הרב גלזר, כן, ככה. רבותיי, מי המאושרת? וכנל אתה. כל הבחורים פה שיש להם יצר הרע לסמארטפון, תגיד לי, חתיכת טפט, יא טמבל, סליחה לביטוי העדין, יא מטומטם, יותר שאי אפשר. יא לא בדרך. יא לא באשקופה. תגיד לי, מה נראה לך, שאלוקים פרייר? מה, אין בבא קמא דפלון? כל מי שאומר, קדוש ברוך הוא ותרני ותרו מאב? מה אתה חושב, שאלוקים פרייר? מה אתה חושב, שהכל ראייה לא ישרפו לך את הפנים בעולם הזה, בעולם הבא גם? מה, אתה חושב, שאלוקים פרייר? התחזקתי הרב. קיבלתי אתמי להוריד 8 קבוצות. להוריד לך את הפרסות, יא משוגע? אז אם אחד גדרה, ואני אכלתי סטייק חזיר, הפרשתי מעשרות. זה קיבל עליו ציצית, קיבל עליו כיפה. אדם שדוקר כל יום את הדברים הכי קדושים לעם ישראל. רבו ישראל, הסמארטפון הזה זה בית חרושת לעבירות.
מי שיש לו את זה הוא בידיים של השטן. רבה רונרת הכותב את הרת הקודש בשם הזוהר, שאנשים שפגמו בעיניים גם אחרי הגיהנום למעלה, הם לא נכנסים לגן עדן, הם הופכים להיות מלאכי חבלה. הם, גם שהם גמרו את התיקון שלהם, אחרי שהוא כבר היה בגלגול של סוס, גרבר, מנגו, בננה, מלון, דבש, קינמון, ארץ, עיר, חי, צומח, סטופ, נגמר התיקון שלו, הוא לא, אין גן עדן, הוא הופך להיות מלאך הבעיה. אתה יודע לי כנפיים של סמי, הנה מה שרצית כל החיים, כל החיים. תתאפס, רבו יסבל, כל מה שאני אומר עכשיו זה אם לא עושים תשובה, עושים תשובה, נמחק הכל. ושלא יעבדו עליכם לאט לאט, אין לאט לאט בסמארטפון, סמארטפון עושים לשבור אותו. אין לאט לאט, הוא יותר חזק ממך. הוא יותר חזק ממך. אתה יודע, זה לא אני אומר את זה. הרבנים הכי מכילים בעולם. הרב גרוסמן, הרב דוד גרוסמן, מכירים אותו? בקרוב יש יותר ממנו. בהכלה, שקנה בתי מלון להכניס בהם חילונים שיכנסו והתחזקו. אמרו לי במדרציות שלו, יש סוגרים בתי ספר, אם יש שם סמארטפונים, למה? הוא אומר, אנחנו עובדים עם הבחורים האלה, עובד איתם יום, יומיים, הוא חוזר הביתה, הוא לוקח את האייפון, הוא הולך שבועיים אחורה. זה כמו צעד ימני, אחורה, קדימה, אחורה, קדימה, תתקדם, תתקדם. עמד לכם איך יצא הצעד ימני. זה תימני בא להוציא כסף בכספומט, תוציא, לא נוציא, תוציא. הוא עד עכשיו שם דרך אגב. זה בצחוק, תימני גוי. אני לא רוצה לספר על הדות. רבותיי, תקשיבו טוב. טוב, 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 טוב. אני יודע שהשיעור צריך להיות קצר, אבל הייתי מקצר והייתי יוצר את זה עכשיו. תאמינו לי, אני רוצה שתלכו לישון. אבל המסר, לא אמרתי את המסר, כי אתם עשיתם את קרולינה, וזה יצא לטובה, יצא פה חיזוק. אבל אני רוצה את המסר. תקשיבו לי טוב, רבו יסי, 7 דקות. נגמר לי הדלק. מביאים 60 כוסות פה, לא יודע. טוב! אתם מסכימים לי להאריך היום חד פעמי? 7 דקות בלי נדר? אני אגיד לכם כמה זה. אין תחתית, אמרתי, לא אמרתי את הגמרא בשבת, לא אמרתי שזה. טוב, נקצץ, נקצץ, נקצץ. אני אומר, זה לפחות 40 דקות, חביבי, אם אני אגיד כל זה. לא, לא, בוא, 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 בוא נעשה רק את המסר. המסר, זהו, רק את המסר נגיד. זהו, אורי, את המסר. זהו, כשיצאתי מהסמינר, כשיצאתי מהסמינר, דרך אגב, אז היא יודעתה, טוב, מסכימה, היא לא הסכימה, היא. זה אז, סיפרתי להם את זה היום, יצאתי מהסמינר, אני בא ללכת, אמרתי להם, חבר'ה, אני מאוד ממהר, אחת הגיעה, אמרה לי, הרב, אני מקבל את הלאה לשבור עכשיו את הסמארטפון, עכשיו, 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 שם הוא שם, אלה שהיו איתה בחוץ וזה, אמרתי, שמע, אתם שברו, ממנו אתכם שליח, אני פשוט חייב לרוץ, ורק אם נקרא בבני ברק. זה נקרא מחשבה אחת, כמו שהרב שחר אמר של מוסר. זה מה שאמר לבחורים, תחשוב שנייה, מה יצא לך מזה? אז ראית, נו, ראית, שחקת, ראית. חוץ מזה ששרפת את הנשמה שלך, אתה הולך לישון משעה 1-2 בלילה, חוץ מהמלאכי חבלה שבאים לישון איתך, מה יצא לך מזה, מה? מה? אין לך תחתית לחיים שלך, אין לך בסיס. לנו יש בסיס. האדם הולך לישון, אני שמעתי היום וורד חסידי, מה זה לעשות חשבון נפש? אתם יודעים מה זה חשבון נפש? חשבון נפש זה יהודי, צריך לחשוב כל לילה, כמה עשיתי היום למען הנפש, כמה תורה למדתי. ולא עכשיו על הדברים הרעים, הדברים הטובים. חשבון כמה השקעתי היום בנפש שלי. כמה השקעתי. האדם הראשון, להתפללתי שחרית, וואי. גם עשיתי בבקיאות דווקא מרה. ובעיון למדנו סוגיה יפהפייה. ובדקתי הגעי מוסר, שמעתי עם שיחה יפה. הוא הולך לישון עם כל הנפש הזה, שהוא דאג לנפש האלוקית. וואי, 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 איזה חשבון נפש. דבר שמולה. אנחנו ישנים עם תחתית, חביבי. יש כאלה גם מדבקים לתחתית, לא קמים גם. אני רוצה היום איתכם עכשיו ביחד, אני יודע שמאוחר ואני אעשה את זה קצר, 7 דקות בלי נדר, זה לוקח 7 דקות, אב 10. תוספת פה, תוספת שם, 10 דקות. חוץ מהשלוק הזה עכשיו. עם הכולל והמוסדות. מה הבעיה? שזה מגיע, יש הרבה ניסיונות לבחורים. יותר בעומק, למה יש בחורים
שעכשיו, בזמן ההפגנות של השמאל, קצת התערער להם הביטחון העצמי. והם מפחדים לעמוד מול איזה אחד שיגיד להם, תגיד לי, אתה! למה אתה לא עושה צבא? אז עשינו תרגיל כבר. עשינו תרגיל. אבל אומרת, שמע, אני לא מרגיש שאני חי את התרגיל, כבוד הרב. עשינו תרגיל, תרגלנו. שיעור שלם על זה, אבל הוא מרגיש, הוא מרגיש, מה, אני מחכה את הרב גלזר? זה לא, זה לא אני. הרב פולק מספר, אתם מכירים את הרב פולק? הרב פולק, אז דיבור, הנה. זה שאלה שמה שבר? שאלה שמה זה. הוא מספר הרב פולק, שהוא היה בישיבת בין הזמנים, לאחרונה. פסח. הוא אומר, והאברך הגיע אליו דואג, הוא אומר, שמה, בחורים באים פה עם ראש למטה. למה? כולם מדברים בחוץ שאנחנו פרזיטים, פרזיטים. יש בחורים טובים שמגיעים עם ראש למטה. ככה, בחורים טובים, ישיבות טובות. אז הוא עשה שם מהלך שלם הרב פולק, שהבחורים שמתקבלים לכל הישיבות הכי טובות בלי... הוא אומר, כל החיים ריחמתי על אלה שלא מתקבלים. הוא אומר, היום אני מרחב על אלה שמתקבלים. למה? אלה שלא מתקבלים, הוא לא מתקבל לישיבה הפצצה שהוא רצה. הוא אומר, שמע, חביבי, אני לישיבה של... הפצצה לא ידברו עליי כבר. אני אלך לישיבה בלי שם. אבל אני אבנה את עצמי. ואז הוא אומר, שמע, אני עכשיו בין, נגיד, שבעה גדולה, וזה 16, שבעה גדולה, 16, 15 וחצי, כן? 17, שבעה גדולה, שיעור א', 17? יש לי 3 שנים עד החתונה, מרביץ נושים נזיקים. יושב דף על דף, נושים נזיקים, כמו רשי טייסוס, דף על דף. חבר, מגיע הירוסין שלו, הבן אדם יודע את נושים נזיקים. רב ישעיהו, אתה עכשיו שומע בחור מישיבת פונוביץ', פונוביץ', קולטיירה, אוכוסטיירה, כל הישיבות הטובות. מי דרגיסט, אתה שומע, זה בחור מישיבת כוכב נופל. ישיבה, אתה יודע שאין לה כזה שם, אתה לא מכיר אותה. בסדר, לא איי איי איי. לא ישיבה הבעייתית, אבל גם לא... לא הכתר שבמלוכה, והיהלום שבכתר, והליגיון של מלך. בלי ליגיון. אבל זה יודע כל נושא נזיקים. אתה שואל אותו, יודע את כל נושא נזיקים. אתה לוקח את האום הנושא נזיקים, או את האום שיש מצב שהוא רק עשה נזיקים בישיבה ויסתכל על נשים ברחובות. יש לה רב עם שם של ישיבה, אתה לא יודע מה הוא עושה. הוא היה בישיבה מפוצצת שם, פונוביץ', אדירי תורה. יכול להיות שכן, יכול להיות שהוא היה מאושפזים שם, אפשר לדעת. בכל בית מלון יש שירותים. מי אתה לוקח רב ישעיהו? לא שום נזיקי, מה השאלה בכלל? יש כאלה מישהו חולק עליי? יש כאלה להגיד לי, שמע, זה לא אלימות, זה לא אלימות. זה משהו באוויר. באוויר? אני זה לא ראי, אני כבר שנים עם הרב גלזר, אמרתי את האמת. אה, כן, סליחה, סליחה. משהו באוויר, עשים את האר אוויר לשם, זה משהו באוויר. כן? אחד אמר לי, הוא לא מצא דודורן כשר לפסח. אמרתי, אל תתייאש, יקרה אל תרים ידיים. משהו באוויר. הבחור לא התקבל לישיבה שהוא רצה. כמובן, לכתחילה צריכים ללכת לישיבה, תשאף להיות. לא הלך, לא קרה שום דבר. בכל ישיבה לומדים תורה, אלא אם כן זה ישיבה שמקולקלים בירת שמיים, זה משהו אחר. אבל ישיבה יותר טובה, פחות טובה, בשם של ישיבה סטנדר, רמי בדרך כלל יודעים ללמוד גמרא, מה שידוע לי. אין רם שלא יודע, ידוע לי, כן, רמי יודעים להעביר שיעור יפה. הסטנדר אותו, הרב אליושיב, הוא אמר, עד גיל 11 למדתי עם אבא, מגיל 11 עם אביי ורבא. הרב שער, בשנות המלחמה, למד בעזרת נשים. תפוס את הסטנדר בישיבה. יש פשוט בעזרה שמחלק ב' יהיה בסייעת לשמיע, אולי זה כבר... לא, לא, היה בחלק א'. שאחד שלח לי, הוא מרגיש שהוא לומד יותר שלא בישיבה, שהוא מחוץ לישיבה. כתבתי לו שם תשובה ארוכה, שזה בא מיצר הרע וכולי, שזה מצד אחד מתנה, שאדם יודע ללמוד לבד ובקור. אבל אתה כתב שם, תגיד לי, מה מפריע לך ללמוד בישיבה? מי הפריע לך ללמוד בישיבה? הוא תספר לי מי הפריע לך. תפוס את הסטנדר, שב תלמד! רבי יסי, תקשיבו טוב. הוא מספר שהגיע, רבי ישי, הגיעו בחורים עם ראש למטה, ודווקא אלה שלא בנויים מעצמם, למה? כי הכל היה להם קל, כל הדלתות פתוחות, ובחיים לא, זה כמו ילד שבחיים לא ראה מוות, הלוויה. יש רבי ילדים, אל תיקח את הילד להלוויה, אל תיקח אותו. הוא מקבל את זה אחרי זה בגיל 16, הוא אומר, יום, מה, מתים? קח את הילד בגיל קטן, כן, הוא מת, היה מת, מה אתה שישאר פה כל החיים, מה? עדיף שיהיה חיצוני ולא פנימי, ואז הולכים טיפול, פסיכולוג, ותעמוד מול המראה, תגיד, אני גיבור, אני יכול, אני צינור,
אני כינור. קח את הילד, מתים, כן, בסוף מתים, גם אתה בסוף תמות, מה נעשה? מה שבוי שנשאר לנצח? איזה קבר אחד בן 119. איך בא לקברן? אומר לו, תגיד, אתה עושה קבר טוב? כי אני מרגיש שמורדתים לי, מה חשבת? אומר, אתה עושה, אומר, אל תדאג, אחי, אומר לו קברן, שמה קבר של הסמכות. יש לך פה איתומים יפים, אין נזילות, בקיץ נעים, יש בסך משהו טוב. שמה, יש פה שיש, חבר לך הזמן, אף לך הגולגולת. אבל תגיד לי, מי מעיד עליך? אומר לו, אחי, אני 40 שנה קברן, אחד לא התלונן. אפס תלונות. אפס תלונות, מה יהיה? ואז הוא אומר, שמע, הבחורים מרגישים עכשיו בגלל כל הרפורמה וזה, שכולם באים יוצאים לחרדים, ראש למטה. ואז הוא אומר, יש לי עצה. עשה להם שיבת בין הזמנים. ברוכים הבואים לבני יכולת מלכה. היהלומים שבכתר שבמלוכה, והשושונים שמסביבם הקויצים. הבן תירה, הכתר היה לא. חבר'ה, רבי נחמן כותב, אם אתה רוצה להוריד למישהו את הראש, תיתן לו מחמאות של נקבה. אמא, נסוי עם אמא, אמא תמיד, אמא איזה אוכל טעים? עכשיו האוכל מה זה טעים? בחמאס יש חלות יותר רכות. אמא את לב, אתה יודע, אמא מאמינה לכל מחמאה. תדעו לכם כלל, אישה, אלוקים ברא אותה בטבע, איזה אוכל טעים, אתה יודע, אתה יודע. למחרת, אל תגיד לה גם איזה אוכל טעים, זה כאילו, יש כאלה, יש כאלה, בלי שכן. שתי שלום ומה, חמאס שלום ומקום בישראל, אם הוא אמן, האוכל טעים. יצירתי. תגיד, מה, החלפת מתכון? כי אתמול היה איזה טעם של לימון כאלה, כן, כן, איזה לימון, איזה לימון. איזה לימון, אולי מלוני שם בפנים. אישה קונה כל מחמאה. אה, תודה, לא. תגידו, תסוגו מחר, תחמירו לאמא על האוכל של שבת, תראה איך היא קונה כל לוקש, איזה טעם, לא משהו, שינית מתכון, כן, זה משהו חדש, אותו מתכון מבריאת העולם ועד המילוא החליפה. כן, זה משהו, הבאתי לו משהו יותר בארומטי, מישהו פעם יכול להסביר לי מה זה ארומטי? אתה רוצה להרוג גבר? תן לו מחמאות של אישה. תכיר את המשגיחים האלה, שהם רוצים לעשות טוב ורק עושים אותך מפגר? איזה בחור. זה, זה, זה. עליו הישיבה. כל הבינים, יש עוד בחורים, יש, תדעו. עכשיו, הבחור יודע בעצמו שהוא ישן 12 שעות ביום. מרימים אותו לקרפס, שהוא קם כמו תינוק של שילב. ברכה לבן. הבחור הזה לא קרא קריאת שמע בזמן 4 חודשים, מיום כיפור. מיום כיפור אותו יום, אני זוכר. והבחור הזה יש לו חשק כל הזמן לראות כדורגל. הוא הולך לפארק, הוא רואה כדורגל. ככה, מתלהב. כל כולו, תן לו רק בגדים, הוא רוצה את ה... ת, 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 ברוקס ברדרס. זכרתי את השם. הוא רוצה ברוקס ברדרס. ברוקס ברדרס זה חולצה, אז יש, עם תנין, זה לקוסט, עם התנין, אתה מגיע לקוסט? יש כאלה רוצים להיות רבה של חמת גדר, יש להם תנין. ויש גם סוס. קולו, פולו, פולו, פולו. ויש עוד משהו חוץ מהסוס, ממתקה. סוס עם ממתקה זה פולו? יפה. זה טווידים, זה כאילו, יש להם חבלים שאתה סוינים, כאילו, יש להם... הרב עובדיה היה לו לקוס. כן, זה לא בא, זה בסוודר, הוא לא שם לב. בקיצור, רבותיי, עכשיו יש את ברוקס ברדרס. אין בעיה, יש בתת של בית שמאיה, יש, אתה יודע, בית שמאיה עם חתיכים, אבל בלי הסמל, שזה נראה שאיפשר. לא, בלי הסמל, חסר, חסר, נחבל. חסר, איך אני אתאמבל? צריך להראות לכולם שאני מפגר. תקשיבו לו בקסה. הוא כל החיים שלו, הוא בישיבה בדיעבד. וכל הזמן מפרגנים לו. אז רגע, הרב גלזר, מה אתה בא להגיד? שצריכים לקטוש את הבחורים? לא, לא, לא נכון. אפשר להגיד לבחור, תשמע, צדיק שלי, אני אוהב אותך, אני איתך, ואני גם מאמין בך. אל תגיד לו שהוא טוב.
אתה אומר לו שהוא טוב, הוא סובל מזה. הוא לא יכול לסבול את השקר הזה, הוא יודע שהוא כל הזמן שואף לרע, לצערנו הרב. יש בחורים, הם לא היו סדר אחד שלם מאז שהם נכנסו לישיבה, סדר אחד שלם. אתה יודע, כושתי הקם, טים, טים, פום, פום פם, פום פם, דה נה נה נה, פום, יוצא, קם, מה זה קפיצים, טום, מיט מיט, קם, מדבר עם האום, חפש, כי אני יודע שחפש, חפש. מה, כולם לומדים? אין לי מי לדבר, אה, הנה, הנה, הוא הלך. הלכות ביטול תורה, הלכה למעשה. בא המשגיח עושה, איזה בחור. עכשיו, המשגיח רוצה לעשות לו טוב. נדע לך, רב ישעיהו, כל הבניין, כל התרומות. אני בחול נמצא בביזיינס, בג'קוזי. אני צוחק, כן. יושב שם עם הקצב על הזה. ביזי איינס. אבל בראש שלי אלדד בוגרצ'וב. הילום שבכתר, הכתר שבמלוכה, המגבון שנקרא, אנטלטור שהפסיק לעבוד. הבחור שונא אותו, למה אתה אומר לי ככה? אומר רבי נתן, נקודה הלכות, הוא מבאר את זה יותר. אתם יודעים, רבי נתן, מי שלמד חסידות ברסלב בפרט יודע, שיש דיבור של רבנו, ורבי נתן, מה שהיה מוריד את זה, שעל כל כפית של התעוררות, מה זה התעוררות? חיזוק, מוסר, מוסר? מוסר? צריך מה? קערת התחזקות. מה זה התחזקות? הכל בסדר, אתה טוב. ורבי נתן אמר, אני הקטן אומר, צריך דליים של התחזקות. ויש רב צדיק יסוד עולם שקבור כאן בבני ברק, רב מאיר שלום, קודש קודשים, הוא אמר, בדור שלנו צריך מחסנים של התחזקות על כל פעם שאתה נותן מוסר. הוא פעם אמר לי, הוא אמר לי, הרב גלזר, אם אתה עומד מול הקהל, ואתה חושב שאתה מעל אחד מהקהל, חפש לך מקצוע אחר, אל תהיה מרצה. כולם טובים. אבל רבי נתן בעצמו כותב שההתחזקות לפעמים חותכת לאדם את הראש. שההתחזקות לא במקום. אתה יכול להגיד לו, אני מאמין בך, כוח אז בך, יש בך. אני יכול להגיד. ואתה אומר לו, אתה הכתר שבמלוכה, והבן אדם לא למד חצי שנה, איזה כתר שבמלוכה, אחי. הוא יכול להיות אבא של שבת. כן, אבא שבת בעל כתר, נכון? כן, אבא של שבת. נכון? אז ילד אחד הגיע לגן, מלא מלא עיתונים. הגיע מלא מלא עיתונים וקרית. עוד לא יודעת מה זה, הוא אומר, אני אבא של שבת. קח לכם זמן, דילי, לא נורא, בסדר, מוכר לכם. עייפים, עייפים, עייפים כבר. התגובה לא הייתה בזמן. רבוי, זה 7 דקות, אני מסיים. אה? כן, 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 7 דקות זה דבר שהוא יחסי. פשוט מאוד, אתה לוקח 3 שעונים. 3 שעונים. חבר אותם לתרמוקאפ. אתה הולך 3 מהם בעירוב. איפה מאוד? לפי הרבן ציון. שימו לב, סבור בי זה. שימו לב, שימו לב. הבחור אומר רבי נתן, אל תיתן לו מחמאות שלא קשורות אליו, אתה הורס לו את הראש. בואי סי, זה כמו אבא של שבת. תגיד לי, ילד שבא, יש ילד שבא, אני אבא של שבת, הוא באמת אבא? אני יכול להיות אבא? ספק אם אבא שלו בכלל, כמו תינוק הוא מתנהג. או אחשוורוש, לכולנו, לכולנו, כתר על הראש, כל אחד מאיתנו, אחשוורוש. כן, כולם אחשוורוש? נו, איפה, איפה ושתי, איפה אסתר, איפה המלוכה, איפה? בוא תבוא בכבוד. מחילה, בוא נראה אותך רצפת בעד ושש, מחילה. עבודה יד כמובן, תקשיבו טוב רבו ישראל, זה חתך את הראשים של הבחורים. ממילא יש הרבה כאלה שאין להם תחתית, כי כל החיים סיפרו להם. עכשיו אם הילד לא קם לתפילות, לא כלום,
אבא אומר, איזה בן יש לי, איזה בן, איזה בן, זה בן תירה אמיתי. מה בן? הוא קם ב-12, מה בן תירה אמיתי? אולי בן תורה עם א', תורה, כמו שור, רבץ. מה צריך להגיד? יש לי ילד נשמה טובה, בעזרת השם. נאהב אותו, יש לו לב טוב, מידות טובות, באמת, בחור טוב. תפרגן, קח את מה שיש לו ותרים אותו למעלה. ומה שאין לו, תגיד, אני מאמין בך שגם זה יגיע בעזרת השם. זה יסוד אדיר. הבחורים כבר לא קונים את הלוקשים של הבן תירה והקטר שבמלוכה והעלום שבגרביים, הם לא קונים את זה. רבותיי, אני אומר לכם בדוק, הם לא קונים את זה, ולכן שמגיע צבא, שמגיע עכשיו, למה לא עושים צבא? הבחור אומר, שמע, באמת למה לא עושה צבא? כי הוא לא עושה כלום בישיבה. אבל בחור שלמד את כל נושים נזיקים, מישהו יגיד לו, רני, למה אתה לא עושה צבא? תסתכל על זה. למה? לא יודע. רק חשבתי על זה. עד שכך לקפוץ. וגם להתפויצת. אם אני עכשיו הולך ברחוב, יש לי צ'ק לצורך העניין של 2 מיליון בכיס מצד ימין, ומצד שמאל 4 מיליארד צ'ק. צ'ק עם כיסוי. כיסוי של החלון. רבותיי, שימו לב טוב. שימו לב. 4 מיליארד, ועוד כמה אמרתי מצד ימין? 2 מיליון. אני הולך ברחוב, ומי רואה את איזה חילוני? תראה את הדוסים האלה. אין להם מה לאכול בבית. אני אתייחס אליו? לא, למה? סיפרתי לכם שאיזה ברסלב אחד, הוא לא ברסלב, הוא לא מהר, לא ברסלב אחד, כן? אבל הוא היה עושה כסף בכביש עם כיפה של ננח ורוקד. רוקד. רוקד, רוקד. לפני כמה שנים טובות בג'בוטינסקי. רוקד. לא כמו דוד, דוד רקדן חבל הזמן, כן? הוא היה רוקד, כאילו כאילו, רוקד. נה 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 ככה עושים כסף. נה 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 ומוזניות רוקד. נה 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 חרבנו נה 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 יכול לעזור במשהו? יום אחד עזרתי עם הרצאה. פתח לו איזה אחד חילוני, משהו אידיאליסט. קילל אותו, את אמא שלו, את אמא שלו, את אמא... הגיע עד הנכדים של נבוזרדן. איזה קללות, אני ריחמתי עליו. והוא אמר לו, יא פרזיט, יצא לעבוד. אני צריך לשלם לך כסף, יא פרזיט, יצא לעבוד, הבחור צעיר. יצא לעבוד, מה אתה נכד? יצא לעבוד, יא פרזיט, קילל אותו. ואז קראתי לו, בוא, הבאתי לו 10 שקל, והוא רוקד. אבל הוא התייחס אליו. הוא אומר, מי מתייחס אליו? הוא אומר, אם הוא היה יודע כמה כסף עשיתי היום, הוא היה בא לעבוד איתי. אני מתייחס אליו. אם אני יש לי מיליארדים בכיס, הייתי עשיר. אני מתייחס למי שיגיד לי לא מה לאכול בבית. איך אין לו מה לאכול? איך? איך ייסע ואין לו אוטו? רבותיי, תקשיבו טוב. איזה בחור כן יש לו, שמע, אולי באמת אני פרזיט, אולי, אולי באמת פרופסור יותר טוב ממני, שמע, הוא למד 14 שנה, 7 שנים לשטוף ידיים, ועוד 7 שנים להגיד, זה ורלי. אני צוחק. אולי באמת עורך דין יותר טוב ממני, שמע, יש לו מזוודה גדולה, עזוב שבפנים יש קלפים של רבנים. תגיד לי, יש איזה מישהו בעולם שיכול להתקרב לבן תורה שבמילה אחת של תורה מחזיק את כל העולמות? תסתכלו נפשך עם שער דלת בשם הזוהר. מי יכול להתקרב? מי שלא עושה כלום בישיבה, יורד לו הביטחון העצמי. לא יעזור לשים שלט של קטר שבמלוכה, היהלום שבקטר והפנצ'ר שבגלגל. לא יעזור. מי שלומד גמור טוב, יודע לוחה טוב, יודע מוסר טוב, יודע יסודות, יודע שקופה. בכלל, הם לא עוברים לו בכלל ברדאר של האוזן בכלל. רק אותם אלה הבטלנים, המסכנים. אסור להחמיא לבן אדם מחמאות שלא מגיע לו, כי זה הורס אותה, אתה חותך לו את הראש. סיימתי את דברי, בואי סיים. מה היו השאלות שלי? שאלה ראשונה, מה שאלנו? מה היה עם בלעם? האמת זה ייקח? לא. אני אעשה את זה קצר. יש מחלוקת בין רש"י לבין הרמב"ן. האם האתון ראתה או לא ראתה? רש"י אומר שהאתון ראתה את המלאך. הרמב"ן אומר שהאתון לא ראתה, היא הרגישה. האתון הרגישה. ראיתי הסבר למה רש"י אומר שהאתון ראתה.
בגלל שמה שהרמב"ן בעצמו כותב, למה אתון דיברה? למה אתון דיברה? ואני אגיד לבילם, בילם, אתה יש לך אמנם, אתה רואה מלאכים ואתה יכול לעשות דברים מעל הטבע, אבל גם חמור עושה מעל הטבע. מה, הוא נהיה נביא? הוא עושה מלאכים, אבל אין לו תחתית. אין תחתית. אתה יכול לקבל... עכשיו, ידוע, תסתכלו ברש"י על הפרשה, רש"י, לא אחד יש חידושים הרבה. רש"י, כל מה שבילם עושה, הוא נתקע בעם ישראל, וואי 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 וואי, תשמע, מי מספר, מי מנה, ופתאום משבח. הגיע לסוף, הוא לא קילל, הוא אמר, שמע, אני מקלל, יוצא לי ברכות. זה מה שקורה לכל המטלצים, מסכנים, הם עוזבים את הישיבה, ופתאום, תשמע, הבחור הזה מתחתן, הבחור שאמר לו, יאללה, תראה את הצול הזה, תראה את החרדים, תראה את הדוס הזה, תראה את הדוס. הוא בא לקלל אותו, כאילו, הוא אומר, תשמע, איזה בית יש לו, תראה איזה אישה הוא קיבל. תשמע, תראה, זה נורמל, הוא נהיה, אשתו, יש לה מכשיר כשר. ותראה את אשתי, השם ישמו, מתכתבת עם קבוצות, עובדת במקום חילוני, לך תדע מה היא עושה, עם מי מתכתבת, עם מי הולכת. הייתי אפס וקיבלתי אפס אפסים, אפס ועוד אפס, זה שירותים, אתם יודעים. זה בילם, בילם בא לראות עם ישראל, אומר, תראה, בא לקלל אותם, אומר, איך אני יכול לקלל, תראה מה זה. כל קללה, בום, קיבל דקירה. במשל הרביעי, הוא כבר לא קלל, הוא אמר, אני אשים להם עין הרע. לא מסוגל לקלל, למה? כי יצא לי ברכה. אלוקים הזיז את הענן, את הענן. פתאום רואית, ישראל שוכן לשבטיו, כמו בוסטן, כמו גן. אך, אך, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, כנחלים נטעיו, וואי, וואי, כגנות עליך, כנחלים נטעים נטע השם. רבותיי, פתאום הוא אומר, תראה, איזל מים מדליה, תראה לשבח, מה קרה? פה כבר לא כללה שנפחה לברכה, נחה עליו רוח השם, וכל מה שהוא אומר זה עוקץ אותו בנשמה. שהוא סיים, בלק אמר לו, לך, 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 סע, סע, לך אל מקומך, לך, מנחה שם מכבוד, עמדתי כבד עבדיך, ואתה מנחה שם מכבוד. אומר לו, בילם, אתה יודע מה? אני יודע שאני אפס אפסים, ואני יודע שעכשיו אני שב לעמי להיות פשוט, אני יותר כבר אין לי כוחות, כי אמרו לי שלקוחות שלי אין תחתית. אבל שמע, לא יכול לסבול, לראות איך הם מצליחים. תעשה להם משהו שאלוקים מתנקים בהם. תעשה את... איך, במה שאני נפלתי, אתה יודע למה אני לא היה לי תחתית? כי אני כל החיים דיברתי שאני נביא והכל, אבל בפנים הכל היה תאוות, זנות וזימה וניוף. אז גם שהם יהיה להם מה שהיה לי, אני רוצה שהם גם יפלו ויהיו אייפוניסטים, כמו שאני הייתי אייפוניסט, לכן ככה תעשה להם. כמו שאני בלי תחתית, קח להם את התחתית, את הקדושה, ותראה אולי הם יצליחו ליפול עם ישראל, רחמנא ליצלן. הבעיה של... היה לו רוח הקודש, קיבל נבואה, נבואה! נבואה בלי תחתית! מה יש לך להציע? משה, אמר לו, הוא בא, הקדים, אמר לו, תשמע, הוא כבר קדמך אברהם! אתה משווה את הקימה שלך לקימה של אברהם, אתה משכים לקלל! אברהם משכים לברך. אתה משווה את עצמך לבחור ישיבה שלומד? אתה קורא לו מה? אתה קורא לו דוס וצול? אתה משכים לזימה וניוב שלך לעוד יום של פגם העיניים, לעוד יום של פגם הברית, לעוד יום של החטאת הרבים, לעוד יום של בחורי ישראל מתים ויתומים ואלמנות צועקים ואינם נענים, לעוד יום של סיטרא אחרא, זה הבחור קם כל יום להחזיק את העולם, אתה מדבר עליו, אתה מדבר, אתה נשרף, אתה... אין לך תחתית, אין לך שום דבר. שבע ברוכס, למה עושים שבע ברוכס בהתחלה? למה? רואים לחתן והכלה, תדעו לכם, נכון שאתם שמחים. אבל עכשיו זה היסוד של החיים. השבעה ימים הראשונים זה התחתית, זה היסוד. שהיסוד חזק, גם הבניין חזק. אפילו שאתם שמחים, נחזק את זה יותר את היסודות. שהיסוד חזק, גם הבניין חזק. שהיסוד חזק, הבניין חזק. אומר רבי אברהם רטה דרך אגב, שהיסוד, קדושת העיניים חזק, הבניין חזק. מי שרוצה תורה, מי שרוצה סייעתא דשמיא, מי שרוצה בית טוב, ילדים טובים, כסף טוב, הצלחה רוחנית וגשמיות. שקדושת הברית והיסוד חזק, כל הבית חזק, כל הבניין הרוחני חזק. תודה על ההקשבה, ידידי ואהוביי, יישר כוח גדול גדול, נזכה ללמוד ולמד, לשמור ולעשות, לכן יהי רצון ולומר אמן. רבי יחיא הלוי בן הקשר מרצה הקדוש ברוך הוא לזיבת ישראל, וכך תבוא לנו רצון שנאמר אדוני, חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר, יתגדל ויתגדל, השם הרבה, ועל מה דברי כירותיו וימליך מלכותיו ויצור ומגדל ויקרא משיחיו, חי וכל נביא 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 וכל
שלום אל מאיר רוח שבא מדבר ודמוי נציב את דוד אלה מגלל שומית הקדושה בריחו ואלה מדום רדה שיר עדה שיר עדה ונחם אותה דמירן ועל מאבים ורמן על ישראל ועל הבנן ועל דמידון ועל כל דמידון ודמידון נסכים בו את הקליש תעדיו את רעדה ודיו וכל הטוב ואתה ראה לנו לכל הולכים למה גזר וחמם ואין כל דם הרי שמיה והרבים ורמן יש של אמר הבא מיד שמיה חיים וסבא וישמע ונחמה וזו ברפה וגולת רברם חבר ועצה לנו כל המה ישראל ועם ורמן שלום ורמה וחמה ויצו שלום ורמה כל המה ישראל ועם ורמן שמה ישראל אדוני אלוהים אדוני אחד אדוני ואלוהים אדוני ואלוהים אדוני ואלוהים אדוני ואלוהים אדוני מלך אדוני מלך אדוני בכל אמן אדוני מלך אדוני מלך אדוני בכל אמן עולם אדוני דבריך ניצב בשמיים עולם אדוני דבריך ניצב בשמיים שיש שפע ברכה והצלחה מי שברך ותן את השם הדבר את השם הטוב הרב סגי יקר שבתור שפע ברכה והצלחה שיהיה להגדיל תורה ולדירה כל מי שומע כאן בלוויין כל הישיבות ישיבת רכסים ישיבות בירושלים כל אלה ששומעים בלוויינים שיהיה להם שפע ברכה והצלחה לגאון ותפארת רבו יצא שבת אני אהיה בירושלים אז לא יהיה פה טיש ולא זה יהיה טיש נוצרי ולאונרדו הרבה הצלחה יאללה יקר קצת לרע ויעביר את הרבן אמיתי לחלוטין לחלוטין פלעתי כן פלעתי כן לאונרדו תהילה לדוד היום עדיין לא, בדרך תודה רבה נשמה אולי תבוא עם הטיפול, צהוב. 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 אולי תבוא עם הטיפול, צהו